בוקר טוב, היום השני לתשיעי 25, אני עם אלוף משנה בדימוס אורי סגל בביתו שברחובות. אורי היה במלחמה שריונר ברמת הגולן, אחד של טייגר בפיקודו של מאיר זמיר, חטיבה 7. בלילה הראשון של המלחמה הפלוגה בלמה במערב לילי, המפורסם בכל העולם, את חטיבה 43 הסורית, שהייתה כוח החוד של דיוויזיה 9. זו פלוגת הטנקים הסדירה היחידה בצה"ל שסיימה את המלחמה ללא נפגעים. אורי, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. בוקר טוב, אורי סגל, יליד 1952, נולדתי להוריי, חווה ויוסף סגל. הסבא והסבתא שלי הגיעו לארץ מצד אמי מגרמניה ב-1934, אחרי שהסבא שלי, ארנסט פלאוט, עשה סיור באוקטובר 1933 בארץ, סייר בחיפה, בירושלים, בחברון, בתל אביב וברחובות, והחליט על רחובות. מה הסיבה שהחליט על רחובות? לעולם לא שאלתי אותו, אבל אני שמח על כך. ריח הפרדסים אולי. אולי ריח הפרדסים. הסבתא שלי הייתה הציונית שביניהם. היא הייתה מתנדבת בקרן הקיימת בעיר קאסל שבגרמניה. הסבא שלי היה בנקאי, היה בעל בנק. באותה עת היו בנקים פרטיים בגרמניה. אחיו, מקס פלאוט, היה הנרצח הראשון בקאסל שבגרמניה, שהיא עיר מאוד גדולה במרכז גרמניה. הוא נרצח כי הוא כתב בעיתון, הוא היה עורך דין וראש לשכת עורכי הדין בקאסל, הוא כתב מאמר ביקורת שדרש להוציא אל מחוץ לחוק את המפלגה הנאצית. הנוער הנאצי שכבר היה פעיל אז חטף אותו, שהוא יצא ממשרדו, הכניס אותו למרתף בבית העירייה, והיכה אותו, מה שנקרא בגרמנית, בתרגום חופשי, היכה אותו למוות. זה משהו שאני, כיליד הארץ כצבר, לא יכולתי לעולם להבין, עד שנחשפתי לאחר מותה של אמי, שלקחה את כל החומרים מהבית של הסבא, נחשפתי לדוח החקירה הגרמנית, אני קורא גרמנית, וגיליתי שזה אכן כך היה. הוא הוכה, נזרק לפני הבית, שכב מתחת למיטה, כנראה בסוג של PTSD מה שקוראים היום, הלבין תוך שבוע ומת. הסבא שלי, לאחר גמר השבעה, הלך לבית הקפה שבו שתו קפה אחר הצהריים מדי יום. ואז הוא שמע מהשולחן השני שהוא הבא בתור. הוא הגיע הביתה, למרות שהוא לא היה הציוני שבין השניים, החליט על מסע לישראל, לנסות למצוא מקום לאן אנחנו הולכים. עשה את הסיור באוקטובר 33 עם עוד שני חברים גרמנים. אחד מהם הקים את רפה, שלימים הייתה טבע, ואלה היו חבר'ה מלומדים מאוד, משכילים מאוד, שבעצם הרגישו שהם גרמנים לכל דבר ועניין, אזרחים גרמניים יהודים, אבל אזרחים גרמנים וחשו טוב עד לאותם ימים קשים, שהכל התערער מתחת לרגליהם. לאחר הסיור בארץ ושהחליטו הוא החליט לגור ברחובות, הוא חזרה לגרמניה, ארזו את כל הדברים, מכרו את הבנק במחיר סמלי, הנתונים נמצאים באינטרנט ולפני מספר שנים מצאתי את כל החומר הזה, כי הגרמנים מתרגמים עכשיו הכל, מתוך רגשות אשמה כנראה, והוא הגיע לארץ עם כסף, הגיע לרחובות, השקיע את הכסף בחנות עטה, הפסיד אותה לשותפו,
שדאג לרוקן את הקופה, ומצא את עצמו לאורך שנים עד לקבלת השילומים בחיים לא קלים יחד עם הסבתא ליזה. הסבתא שלי כשהגיעה לארץ, שהיא הבינה שהיא צריכה לעזוב בפרנסה, הלכה לעבוד במפעל שנקרא פריפרי, לימים היה פרי תנובה, זה מפעל מיצים, שלאלה המבוגרים בינינו מכירים את המיצים שהיו מיצים מאוד מקובלים פה במדינת ישראל. האבא שלי הגיע בשנת 1939 בגפו לארץ מרומניה. הוא בא מעיירה קטנה מאוד שנקראת דורחוי, משפחה של 11 ילדים, חלקם נפטרו תכף אחרי הלידה או בגיל צעיר מאוד במחלות, דבר שהיה יחסית נפוץ באותם ימים. הוא היה קומוניסט, הוא קרא את כתבי קרל מרקס ועליית הגג, כי באותה עת הייתה מלוכה ברומניה, והמשטרה החשאית חיפשה את הקומוניסטים. המידע את זה מה שהוא עושה, הגיע אל המשטרה החשאית והציקה מאוד למשפחה. המשפחה של הסבתא והסבא. הבית היה בית דתי. אבא שלי למד בחדר. והוא כפר בעניין הזה, והלך לכיוון האידיאולוגיה הקומוניסטית. הוא הבין שהוא לא יכול להישאר יותר בבית, ובגיל 16-17 לקח את הרגליים שלו והלך לבוקרשט, נסע לבוקרשט בבירת רומניה, עבד שם בחנות חומרי בניין, ושם התהפך אידיאולוגית ונהיה רוויזיוניסט. כלומר, זה החירות או הליכוד של היום. זה אנשי הימין, והפך להיות רוויזיוניסט קיצוני. האיש שהיה, שהוא הריץ אותו מאוד, היה בגין, לאורך כל חייו. כשהגיע לארץ, הגיע להטלית במחנה המעצר, הצליח בגלל כישורים אישיים יוצאי דופן לצאת משם, נסע לעפולה, חיפש שם עבודה, אמרו לו יש עבודה רק בפרדס, עבד יום אחד, הבין שהידיים שלו עדינות מדי לעניין הזה, ואז דרך חבר שעבד בדרום יהודה, התקבל לעבודה בדרום יהודה, והחל את עבודתו בדרום יהודה לימים אגד של היום. הוא עבר את כל התהליך של יציב מה שנקרא, עד שהתקבל כחבר ב-1953, חבר אגד, מיד לאחר שנולדה אחותי רונית שטייגר, שהייתה שחקנית כדוריד ידועה בארץ, מנהלת נבחרת ישראל, ונפטרה לצערנו לפני 4 שנים. אבא שלי עבד באגד במהלך כל השנים והיה חיה מאוד מוזרה. בכל הארץ הכירו אותו, כי הוא היה המבקר עם העניבה. אף אחד אז לא הלך עם עניבות. כולם הלכו עם מכנסיים קצרים, עם חולצה בחוץ, הוא היה עם חליפה ועניבה, גם ב-40 מעלות. אנחנו צוחקים שגם לים היה הולך עם עניבה, ורק שם מוריד אותה, לים הוא לא נכנס לעולם, כי אחיו טבע בבריכה, וזאת נשארה טראומה לכל חייו. ההורים שלנו גידלו אותנו כאן ברחובות, עם אהבת ארץ ישראל, והבנה שזה המקום שלנו. הסבא שלי, כשאני הייתי בן 6 או 7, אמר לי משפט שחרוט עד עצם היום הזה, ואמר לי, תראה, בשוויץ יש גבינה יותר טובה, גם בגרמניה, יש פחות יתושים ויש פחות זבובים. אבל אם יש מקום שאולי יש סיכוי שבו יהיה מקום לעם היהודי, זה כאן בארץ ישראל. הדבר הזה נחרט בזיכרוני, כי הוא הוסיף ואמר, אם תרגיש שאתה חוליה בתוך שרשרת, לא תהיה לך בעיה להחזיק פה מעמד. אם תחשוב שלא כך פני הדברים, אתה לא תישאר פה.
אני קיבלתי את הדברים והלכתי איתם הלאה. גם רונית וגם אני למדנו בבית ספר שנקרא בית חינוך ברחובות, בית ספר עממי, שהיה ממש אל מול ביתנו. היה בית ספר עם חוויות מאוד מאוד טובות, עם חגיגות י"א באדר. סליחה אורי, לפני שאתה נכנס לבית ספר, ספר לי כמה מילים על אמא ועל הילדות שלך עד כיתה א'. אוקיי, אמא שלי, זאת הערה מאוד נכונה, אמא שלי, חווה, הייתה לימים דמות ציבורית מאוד מוכרת פה ברחובות. היא בגיל 18 התנדבה ל-ATS, שזה חיל האנשים הבריטי, שגויס, היא הייתה אז בת 18. נדמיין לעצמנו היום שהבת שלנו הולכת נניח לגבול עיראק-איראן להילחם בכוחות החושך. והיא התגייסה לצבא הבריטי, ל-ATS. ATS הייתה חיל אנשים שעסק במה שאנחנו קוראים היום לוגיסטיקה, היו בעיקר נהגות של מסעיות והספקה, ועסקו במנהלות ובכל מה שקשור לחלק התומך בלוחמים. היא שירתה בקהיר ובאלכסנדריה. הגרמנים אז היו בצפון אפריקה עם רומל בדרך לאל עלמיין. אל עלמיין זה נקודה בגבול מצרים לוב, ששם הצליחו הבריטים לעצור אותם. אבל שם בקהיר ובאלכסנדריה היא פגשה את אדי, שהוא בן משפחה, בן דוד שני שלה, שהגיע מדרום אפריקה. משום שהמשפחה, כשיצאה מגרמניה, בצד של אמא, בעצם התפצלה לשלושה מקומות. חלק של הדוד הנרצח, של האח הנרצח של סבא שלי, מקס, הלך לשוויץ, וגרים שם עד עצם היום הזה. חלק הלך למערב אפריקה ומשם לדרום אפריקה, וחלק מהצאצאים שלהם הגיעו לארץ בשנה שבה ב-79, נדמה לי שזה שנת הגיעו של סאדאת לישראל עם הסכם השלום, בגלל זה אני גם זוכר את התאריך הזה. הגיעה ברברה וג'ו עם שתי תאומות ובת יותר גדולה לארץ. אני קיבלתי אותם פה בארץ כשהם הגיעו, וסייעתי גם במציאת מקום עבודה לאבא. האמא הייתה רוקחת, ברברה, והיא הייתה רוקחת בהר הצופים בהדסה. הסתדרו מאוד יפה בארץ, ואנחנו בקשר יוצא מן הכלל. אבל אמא שלי, שהייתה בקהיר, השי, שירותי הידיעות של ההגנה, ניסו לאתר חבר'ה שנוסעים ברכבת מרחובות לקהיר ולאלכסנדריה. זאת רכבת שפסי הרכבת עד עצם היום הזה מושכים דרום על הכיוון הזה, זה אותם פסים, וניסו לצייד אותם בכל מיני חומרים, להעביר למצרים, לגופים חשאיים שהם רצו שיקבלו מידע, ולחליפין שהם יעבירו מידע לארץ ממצרים. אמא שלי תמיד סיפרה שזה היה פחד אלוהים. היא ידעה שאם הבריטים יתפסו אותה, בהיותה חיילת בריטית, ברור שהם יתלו אותה. זה לא יכול לעבור בשקט. גם אחי הגדעון, הם היו שני ילדים, שירת בצבא הבריטי והיה סרג'נט מייג'ר, היה רס"ר בצבא הבריטי, שזו דרגה מאוד מאוד מכובדת, במעמד של קצין. הרס"ר עם הסרג'נט מייג'ר היה במעמד של קצין, אבל למה זה כל כך חשוב? משום שהיו להם פריבילגיות, הם יכלו ללכת למועדון הקצינים. ומי שרואה היום סרטים וסדרות מאותה תקופה, רואה את החגיגה שחגגו שם כל הבאים מכל המקומות, מאוסטרליה ובדרום אפריקה, מישראל ומאנגליה כמובן, חגגו שם במועדונים. זה היה החלק של החיים הטובים בתוך השירות הצבאי. כשאמא שלי חזרה לארץ ב-49,
לאחר קום המדינה, היא חזרה, סליחה, ב-48 עם הכרזת המדינה, היא התגייסה למשטרה, ושירתה כתובעת באגף התנועה בחיפה. שם היא גם הכירה את אבא שלי, שהגיע לתת עדות אופי על נהג עבריין של אגד. התאהבו והתחתנו. בשנת 52 בינואר, אני נולדתי בבית החולים רוטשילד בחיפה, שזה היום בית החולים בני ציון, ותוך, אני חושב, חודש או חודשיים הם עזבו את חיפה, ועברו לגור ברחובות, כדי להיות קרוב לסבא והסבתא, ולהסתייע בהם. זה כנראה היה הרצון של אמא שלי, כך הם עשו. אבא ואמא שלי חינכו אותנו בבית מאוד חם שלא ידע מחסור. לעולם לא ידענו מה הרוויחו ההורים שלנו, שום דבר לא היה חסר לנו, אבל היו שכירים. אמא שלי עבדה מעת לעת בכל מיני עבודות כאלה ואחרות שהיא מצאה. היא הייתה חברה במפלגה הליברלית, לאחר מכן מזכירת הליכוד ברחובות, ומכאן אפשר להבין שהאוריינטציה בתוך המשפחה הייתה לגמרי ימנית, ארץ ישראלית, אוהבת ארץ. לאחר בית ספר היסודי, שהיה באמת זכור כמקום נהדר, בשכונה מאוד קרובה למרמורק של רחובות, שבה התיישבו העולים שהגיעו כמה שנים קודם לכן מתימן, והגיעו לרחובות בשתי שכונות, מרמורק ושעריים. בית הספר היה בית הספר עממי כלשונו, שוויון מוחלט, חדר אוכל לארוחת צהריים לילדים שההורים עבדו ולא ניתן היה לתת להם את ארוחת הצהריים, מעטפת יוצאת מן הכלל, ספורט במקום מאוד מרכזי ומאוד חשוב. אחותי הייתה אלופת בית הספר בעדיפת כדור ברזל, שיחקה כבר אז בכל מה שקשור בכדור, האהבה התחילה כבר אז, ולאחר מכן הלכתי לתיכון ברחובות. היה אז תיכון אחד ברחובות, שנקרא תמר, תיכון מאוחד רחובות, לימים הוסב השם לתיכון דשליט עד עצם היום הזה, ושם בגרתי במגמה הומניסטית. לפני שאתה מרחיב, אורי ברשותך, לפני שאתה מרחיב על התיכון, כמה זיכרונות ילדות מבית ספר, מהשכונה? אנחנו את רוב הימים, בגלל שההורים עבדו, שהיינו אצל הסבא והסבתא שלי במרכז העיר, ושם היינו חבורה של חבר'ה שאהבו לעשות כל מיני מעשי קונדס. הרחוב שהסבא וסבתא שלי גרו היה רחוב שהיה מעל תחנת אגד ברחובות, איפה שאוטובוסים חנו. אנחנו התגנבנו בין האוטובוסים, ואהבנו מאוד להפחיד את העוברים והשבים. עשינו נחש מתמשך עם חוט, שהיה עשוי מעניבה וכל מיני סמרטוטים. שמנו שקיות מים על עצים, ומשכנו אותם כדי שהם יתרטבו כשהם עוברים שם. מה שקראנו לזה נדמה לי מוקש מים. היינו ילדים טובים רחובות, אבל צריכים לשחק. רוב המשחקים היו משחקי חברה באותם מקומות. הייתה גם מי שגרה בשכנות, שהייתה יותר מבוגרת, שהפעילה אותנו במחסן למטה. הייתה פעילות חברתית אחר הצהריים. הזיכרונות הם מאוד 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 טובים מאותה עת. אני הלכתי לתקופה קצרה למכבי צעיר, לאחר מכן עברתי לצופים. כשהגעתי לצופים הייתי בכיתה ד',
אחרי פעם או פעמיים שהייתי במכבי צעיר, החלטתי שאני רוצה ללכת לצופים. כשהגעתי לצופים, אמר חיים בן עמי, שזה אחיו של עודד בן עמי מערוץ 12 של היום, אמר חיים בן עמי, שהיה אז מרכז השבט, אמר, אין לנו כיתה ד', אין לנו מחזור בכיתה ד', בכיתה ה' אנחנו מתחילים. ואז הוא אמר לי, תמצא כמה חברים, ונקים קבוצה, ונחשוב אולי כן נצרף אתכם בכיתה ד'. ואז הצטרפנו, עודד בן עמי, חבר נוסף ואני, באנו שלושה ואמרנו, הנה אנחנו קבוצה, ונפתחה קבוצה בכיתה ד', והתקופה הייתה תקופה נהדרת, עם מחנות קיץ בנוחם של ליד בית שמש. ולמה אני זוכר? כי פינו אותי בלילה הראשון חזרה הביתה. למה פינו אותי? כי חטפתי התקף אסתמה. אני הייתי ילד חולני, רזה וקטן. אחותי, שהייתה קטנה ממני בשנתיים, הייתה תמיד מסתכלת בחצי עין בחצר בית הספר, אם לא בא מישהו להכות אותי. כי אם היה מגיע מישהו להכות אותי, היא הייתה הראשונה לקפוץ להגן עליי. כשהגעתי, רציתי לעשות כמובן את כל הפעילויות, אבל כשהתחיל קוצר נשימה בלילה הראשון בנוחם של ליד בית שמש, החליטו שצריך להחזיר אותי הביתה. יצרו קשר עם ההורים ובאו לאסוף אותי. אבל התקופה זכורה לי מאוד מאוד לטוב. כשאני מדבר על הנושא של האסתמה, יש לו קשר לשירות הצבאי אחר כך, בגלל זה אני מספר אותו. אני הייתי מאושפז במשך 3.5 חודשים בבית החולים קפלן במחלקת ילדים, עם דלקת ריאות, עם סיבוכים, עם אבצסים על שתי הריאות, שלא כל כך ידעו איך להתמודד באותה עת. דחפו בי אנטיביוטיקה בלי סוף. שכבתי שבועות עם ראש כלפי מטה, עם מיטה שנוטה, שאני הפוך, עם הראש כלפי מטה, כדי לנסות לשחרר את כל הדלקת הזאת שישבה לי על הריאות. זאת הייתה תקופה שאפילו מורה בבית הספר הגיעה כדי ללמד אותי, כדי שלא אפסיד את החומר בבית הספר מבית חינוך שהייתי. זה זכור לי מאוד לטוב. לא הפסדתי חומר, חזרתי חזרה אז לבית הספר היסודי, אבל הנושא של האסתמה הציק לי לכל אורך הדרך. זה כנראה גם הסיבה למה אני לא אוהב ספורט. אני מעולם לא התחברתי לזה כמו שצריך, ובעצם פעם ראשונה שהתחלתי קצת להתעסק בספורט היה בשירות הצבאי. בתיכון היינו חבורה שמבחינת הגישה וההבנה או החינוך היה ברור שכל מי שרק יכול הולך ליחידה קרבית. באיזה תיכון היית? פה בתיכון מאוחד רחובות, אז נקרא, היום זה דשליט. הייתי בו עד 1970, ב-1970 התגייסתי באוגוסט. לאורך כל 4 שנות הלימוד, אז למדו 4 שנים בתיכון, 8 שנים ביסודי, היה ברור שהולכים ליחידות קרביות, וזה היה השיח. גם לי זה היה ברור. אני קראתי בנערותי המון ספרות על הגיבורים של אותה עת, מאיר הר ציון, מיחידה 101, על השריון. מה לא ניסיתי לקרוא וללמוד כדי לנסות להתחבר לעניין הזה ולנסות להבין מה אומר הדבר הזה. באוגוסט 80 הלך המחזור לצבא. הרוב המכריע שלו הלך ליחידות קרביות, ממש באחוזים ענקיים, בודדים, בגלל בעיקר סיבות רפואיות אמיתיות, לא הלכו ליחידות קרביות. כמובן התגייסתי באוגוסט 1970, אבל נחזור למלחמת 6 הימים.
מלחמת ששת הימים פרצה ביוני 67. אני אז עליתי לתיכון. אתה בחמישית בעצם. מה? חמישית. כן, כיתה ט'. נכנסתי לתיכון, אז עוד לא חולקנו עדיין למגמות. הסתדרתי בסדר גמור. סבלתי מהמורה למתמטיקה שלי, שהוא קיבל החלטה שאני לא יודע מתמטיקה, ואין שום סיכוי שאני אלמד מתמטיקה בחיים. זה השפיע עליי מאוד. זה גרם לי, למרות שחשבתי ונורא רציתי ללכת לטכניון וללמוד הנדסה, קיבלתי החלטה שכנראה אולי הוא צודק, אולי צריך לקחת את זה בחשבון, וגלשתי לתוך, אני אומר גלשתי כי לשם זאת הייתה ברירת המחדל מבחינתי, הלכתי למגמה ההומניסטית. שם רמת המתמטיקה הייתה יותר נמוכה, ויכולתי לכאורה להתמודד עם הדבר הזה. העניין הוא שהמורה הזה המשיך איתי, והציק לי גם שם. לא היה קיץ אחד שלא הייתי צריך לעבור מבחן מעבר משנה לשנה, שזה סיוט. וזה הרס לי את חופשות הקיץ. אבל חופשת קיץ אחת הייתה יוצאת מן הכלל. חופשת הקיץ שבין י"א לי"ב. אז פגשתי את רונית, את אשתי, שהייתה אז בכיתה ט'. היא הגיעה מביצרון, מושב שנמצא באזור גדרות, לא רחוק מגן יבנה, והיא הגיעה לרחובות. אבא שלה היה רופא אזורי, והתמנה להיות רופא מחוזי, של מחוז יהודה. זאת הייתה הדרגה או העמדה הבכירה ביותר בקופת חולים לפני המנכ"ל. עוד לא היו אז חטיבות, ועוד לא היו כל מיני דרגי ביניים. היה תפקיד מאוד רציני. והמשרד שלו היה פה במחוז יהודה ברחובות. הוא חלש על כל האזור הדרומי, למעט הנגב, ולימים גם על בית החולים קפלן, מבחינת האדמיניסטרציה והרפואה. הוא היה המנהל הרפואי, היה גם מנהל אדמיניסטרטיבי, שהיה מקביל לו, והם באו לרחובות. הייתה לה פה, היא התחברה עם מישהי שאני הכרתי, שהאימא שלה הייתה גם היא מזכירה במפלגה הליברלית, שאימא שלי עבדה. קראו לה רוני ויינר, שהלכה לעולמה ממחלה קשה לפני די הרבה שנים, לימים ווליניץ. ואותה רוני, שהייתה גם ידידה שלי, בקיץ אמרה לי, במעבר בין י"א לי"ב, אז הייתי מדריך בקייטנה של אגד בחוף הים. אמר לי, תקשיב, יש לי חברה שהגיעה ממושב, מאוד נחמדה, אני אגיע איתה לים, אולי תמצא עניין. הם הגיעו לים, אנחנו נפגשנו, ובפגישה הראשונה כבר ידעתי שזאת אהבת חיי. ממש אהבת נעורים. היינו ביחד 5 שנים לפני שהתחתנו. אנחנו התחתנו באוגוסט 74, מיד אחרי המלחמה. במהלך כל התיכון, הדבר היחיד שהיה לי בראש זה החברה שלי. היו לי חברים גם מסביב, אבל מה שבאמת עניין אותי זה החברה שלי. זה היה כל עולמי, זה היה הכיף שלי, ולדעתי גם שלה. הייתה לנו נערות יוצאת מן הכלל. כשהחלטתי להתגייס, הגעתי ללשכת גיוס בבית הירוק ביפו, ששם היה חדר בדיקות רפואיות. טוב, עכשיו אני עם אסתמה, מה עושים? ואני נכנס לחדר, רואה רופא מבוגר, שהכניס 2 לבדיקה. למזלי,
היה מישהו שנבדק לפניי, והוא אומר לי, תרד לשכיבות צמיחה. ואני יורד לשכיבות צמיחה, אבל כמובן לא עושה אותם. מרמה. קם, הוא בודק לי את הריאות, ריאות נקיות, מסיים את הבדיקה, ואני מקבל פרופיל קרבי. שמחה גדולה, יכול ללכת ליחידה קרבית. מגיע לבקו"ם, שהיה בתל השומר, למשהו שנקרא שוק העבדים. מה היה שוק העבדים? זאת הייתה חצר ענקית, שכל המתגייסים היו מתכנסים בה מדי יום, היו מקריאים מתוך רשימה שמית, אנשים שמיועדים לחילות כאלה ואחרים, מי שיועד עלה למשאית ויצא לדרכו, ומי שלא חזר לאוהל וחוזר חלילה. אני הייתי בבקו"ם משהו לדעתי כמו 10 ימים. רק בסוף אוגוסט, התגייסתי ב-17 באוגוסט, בסוף אוגוסט אמרו לי שאני הולך לשריון. מצאתי את עצמי באל-עריש, ברפיח, מצאתי את עצמי ברפיח, עושה טירונות. המ"מ שלי היה, איננו עוד בחיים, אז לא נאמר הרבה, אבל סבלתי ממנו קשות. הוא היה מגדרות, והיה לי מאוד קשה במהלך הטירונות. כשכולם הלכו לישון, אני עדיין נשארתי עם הבעיות נשימה שלי, ולקח לי המון זמן להתאזן, ותמיד ישנתי הרבה פחות ממה שישנו אחרים, אבל דבקתי במשימה ואמרתי, אני לא מוותר. הייתה לך איזו עדיפות, תותחנים, שריון, הנדסה? נתנו לי תותחנים, הנדסה ושריון, אני העדפתי שריון, כי מיד השריון הסתדר לי עם זה שנוסעים, פחות רצים, פחות חיר, פחות בעיות נשימה, פחות התקפים. אבל אמרתי לא מוותר, והלכתי לשריון. גומר את הטירונות, מגיע לקצין מיון, הוא אומר לי, אתה הולך לחרמש, חיל רגלי משוריין, על נגמשים, מה שהיום נגמשים, אז זחלמים. אמרתי, זה סוף העולם, עכשיו אני ארוץ להוציא נשמתי כל הזמן? לא. הופך את העולם, מצלצל הביתה, בין כיתה של אמא, הוא קצין בכיר מאוד בשריון, מפקד סדנה בג'וליס, גדעון אלטשולר, זכרונו לברכה, והיא בת כיתתו. היא נכנסת אליו הביתה, ואמא האסרטיבית שלי, אומרת לו, אורי הולך לטנקים. למחרת הייתי בטנקים. כשהגעתי לטנקים, אז גם כן אמרו לי, אתה הולך למגמת צנטריונים, מג"חים, התחלתי לברר, הבנתי שאת זה השאלה ששואלים בפנים בביון. הלכתי לחבר'ה ושאלתי מה ההבדל. אמרו לי, תראה, הצנטריונים זה בצפון. המג"חים זה בדרום, הפטונים. אני דרום זה אבק, אבק זה חול, לא טוב. אמרתי צנטריונים, למה? יובלי מים, ירוק, צפון. ואני מקבל צנטריונים. ואני עולה על המשאית, ואני יורד, אחרי שעברתי את המקצועות, כמובן, במקצועות הייתי בנטר, מה זה נטר? זאת מגמת הנהיגה, בבית ספר לשריון, ובמיון, צנטריונים, יורד למטה, מוצא את עצמי ברפידים, בסיני. מרכז האבק והאדמה, התכונה, מה שאנחנו קראנו קמח. פודרה. אין יותר אבק מהדבר הזה. אין, פשוט אין. גם אם תנסו, לא תמצאו. זה הגרגירים הכי קטנים שאתם יכולים לחשוב עליהם. אבל זה מה יש, ואני עובר שם את הצמ"פ,
למי שלא יודע מה זה צמ"פ? צמ"פ זה אימון צוות, מחלקה ופלוגה. זה האימון המאוד ראשוני, אחרי שאתה למדת את אחד ממקצועות הטנק, או נהג, או טען, או תותחן, אתה עכשיו עושה אימון, מקבל הסמכה כאיש צוות, ומהרגע הזה אתה איש צוות לכל דבר ועניין. אני נהג טנק, מסיים את הצמ"פ שהוא אימון מפרך, לא פשוט אבל עובר, מגיע לקורס מפקדי טנקים. בקורס מפקדי טנקים אחד הדברים היפים שיש היפוך מקצועות. אם אתה הוכשרת כנהג, עכשיו אתה תעשה תפקידי צריח. עכשיו אתה תהיה או טען או תותחן, תתחלף גם בתפקידים האלה, כדי שבתור מפקד טנק תכיר את כל מקצועות אנשי הצוות. עוברת קורס מת"קים בג'וליס, מדי פעם תרגילים, לא זוכר שום דבר שיקשה עליי במיוחד, ואז לי היה ברור מראש, גם כשהתגייסתי, אני אהיה קצין. זה משהו שרץ לי בראש, משהו שלא הייתי מוכן לוותר עליו בשום פנים ואופן. איך הסתדרת עם המשמעת הצבאית בשריון? לא הייתה לי בעיה. לא הייתה לי בעיה, אני מאוד טיפוס מסתגל. אין לי בעיה, אני לא מרדן. לא היו לי בעיות להיקלט במסגרות שאני נמצא בהן, להתיישר מהר מאוד, למצוא את החברים שאפשר לעבור איתם את התקופה יותר קל, והכל עבד מצוין. איפה היו ההכשרות שאתה אומר נטר הכל בג'וליס. הכל בג'וליס. אתה זוכר את שמות המפקדים? ג'וליס זה בין קריית מלאכי לאשקלון. אתה זוכר את שמות המפקדים שהיו לך? מה? אתה זוכר שמות מפקדים? לא ממש. לא ממש. אף אחד לא היה מישהו שככה היה מודל לחיקוי מיוחד. סיימתי את זה והוצבתי לגדוד 82. שם בעצם פגשתי את הגדוד בפעם הראשונה. הגעתי לשם כמת"ק והתחלתי להעביר צמ"פים. באותה עת היו שני גדודי טנקים בחטיבה 7, שגדוד 82 הוא אחד מהם. גדוד 77 היה גדוד צעיר שכל הפלוגות שלו היו פלוגות צמ"פ, לא היו לו פלוגות מבצעיות. גדוד 82 היו לו שתי פלוגות מבצעיות ושתי פלוגות צמ"פ. וכמובן החתירה הייתה לסיים את התפקיד כמת"ק אחרי מחזור אחד וללכת לקצונה, כי בשריון המסלול בדרך כלל רץ. חברים מתחילת הדרך והצוות שלי, יוסי ביליגרוצקי, חבר טוב עד עצם היום הזה. כל המסלול עשינו ביחד. סיימנו מת"קים, הוא מת"ק, אני מת"ק, גדוד 82, מסיימים את המחזור, הולכים לרעיונות, ונקבע שאנחנו לא הולכים לקורס קצינים. אנחנו משוכנעים, שנינו, לא מדברים על זה, שכנראה הנתונים שלנו לא מספיק טובים להיות קצינים. אחרת, איך אפשר להסביר? ונשארים לעוד מחזור, מחזור שני, כמת"קים. אני מוכרח להגיד שזה בסוף היה דבר שתרם רבות לרמת המקצועיות. זה יותר ניסיון, אין מה לעשות. ואז, אחרי שני מחזורים, אנחנו הולכים לקורס קצינים. לא ניסיתם לברר למה? ביררנו למה לפני שנתיים. פגשנו את קצין השלישות, אחרי 50 שנה. ואמרנו, תגיד, מה הסיפור? מה היה שם? הסביר לנו נורא פשוט. היו מכסות לקצונה, הייתה כמות גדולה של פנימיונים, בוגרת פנימייה צבאית, שהיו במה שאז קראו ח' למד חייבים לעבור. הם היו במסלול שהריצו אותם במהירות עד לדרגת קצונה. הם היו בוגרי הריאלי בחיפה ובוגרי
הגימנסיה הרצליה, והם יש להם עדיפות. ומאחר והמכסות לקקש, לקורס קציני שריון, הם מוגבלים, לא בעד אחד, אלא קקש, זה היה המדד. אז בחרו בהם, והם יצאו. אבל זה נודע לנו רק אחרי 50 שנה. 50 שנה חיינו, גם אני וגם הוא, לא דיברנו מעולם על זה, אבל משום מה דיברנו, יוסי הוא זה שגילה את זה, וישר צלצל אליי, אמר לי, אורי, אתה יודע למה לא הלכנו לקורסינים? כי פשוט היו מכסות. אז איך, אתה לא שואל, איך אתה חי עם איזה סרט, שאין לו שום קשר למציאות בחיים. והולכים לבה"ד 1, ואני מגיע לבה"ד 1, בבה"ד 1 היו שני מסלולים, מסלול אגם ומסלול חי"ר. חי"ר הלכו כל יחידות החי"ר, הם עשו גם קורס קצינים של 6 חודשים וקיבלו דרגת קצונה, ואנחנו עשינו קציני אגם. קציני אגם הייתה בעצם פלוגה מעורבת, של חבר'ה שבאו מהתותחנים, ובאו מחיל הים, בעיקר מהשייטת, וחבר'ה שבאו מהשריון. הנדסה, תותחנים. והנדסה, ותותחנים. היה מאוד נחמד לפגוש שם כל מיני אחרים, שהם לא מאותו ז'אנר שלך. בה"ד 1. איתי בחדר. בה"ד 1 זה כבר במצפה רמון. מצפה רמון, באותם בטונדות של היום. הכל נראה בטון אחד, בטון אחד גדול. אז זה היה קצה העולם, עכשיו בגלל הכבישים מגיעים הרבה יותר מהר. איתי בחדר היה בין היתר יאשה קזקוב, שאז היה דמות מאוד נערצת, כי הוא הצליח להגיע לארץ מרוסיה, אז הכל היה חסום, וגולדה מאיר, כשהוא הגיע לארץ, ראתה בו סיפור פלא שהגיע, לימים הוא היה ראש נתיב בברית המועצות, ויאשה קזקוב היה איתנו בחדר, שבקש שווה בין שווים. היו איתי בצוות חבר'ה מהשייטת, שאחד מהם כנראה מנפגעי הקישון, הלך לעולמו במחלה קשה, אבל היה צוות נהדר, מילגרוצקי היה איתי גם בצוות. אני אספר סיפור. מילגרוצקי מאז ועד היום היו משקפיים מספר גבוה מאוד. כשהיו עדים הוא לא ראה שום דבר. הניווטים בבה"ד 1 היו בדרום הר חברון. אני מדבר על ינואר 72. ואנחנו מנווטים. עכשיו כל אחד מאנשי הצוות קיבל קטע לניווט. ומגיע התור של מילגרוצקי, הוא לא רואה שום דבר. הוא ניגש אליי בשקט, תופח לי על השכם ואומר לי, סגל תגיד לי מה אתה רואה ואני אגיד לך איפה אנחנו נמצאים. וככה ניווטנו את הקטע שלו. בקטע המבצעי, עשינו פרק מבצעי בבה"ד 1, עשינו מערבי לילה, יצאנו בבירנית, ועשינו מערבי כוכב בדרום לבנון. יצאנו עם חושך, עם חשיכה, צעדנו 3-4 קילומטר בתוך השטח הלבנוני, ועושים מערב, היינו שם שבוע, כל יום חוזרים חזרה לפני עלות השחר לבירנית, נחים כל היום ונכנסים פעם שנייה, שלישית, ככה במהלך שבוע. אורי, אני חושב שזה המקום לעשות גילוי נאות, שאנחנו נפגשנו בבה"ד 1, נכון. היינו יחד באותה פלוגת צוערים, נכון. וכשדיברת על הניווטים בדרום הר חברון, זה היה בתחנת המשטרה מיקי מאוס, נכון. של גוש עציון. נכון. מיקי מאוס בגלל הצורה שלהם, המשטרות הבריטיות, שהאחרונות שבהן זה המשטרות בערים ותיקות, כמו חדרה, רחובות, עדיין עוד יש את מבנה המשטרה שהוא מיקי מאוס, כן. ואני אזכיר לך את השלג שירד בדיוק בתקופת נכון מאוד. הניווט הזה, אני לא יכול לשכוח את זה כי הייתי אז מה שנקרא צט"פ,
צוער תורם פלוגתי, לא השתתפתי בניווטים, מאז אני לא יודע לנווט, אבל זו הייתה חוויה קשה. הייתה חוויה קשה מאוד, אבל בסדר, עברנו את זה. אם גילוי נאות, אז גילוי נאות עד הסוף. נכנסים באחד הלילות למערב הלילה, מערב כוכב. מה זה מערב כוכב? שוכבים בצורה במעגל, רגל נוגעת לרגל, ברגע שאתה מזהה משהו אתה מסמן את זה בשקט, ובעצם דואג לערנות של כל החבורה, ופועלים בהתאם לנהלים. וקמים בבוקר, מתחילים לצעוד חזרה לכיוון בירנית, וחסר לי רימון בחגור. חוזר לבירנית, חסר לי רימון, מה עושים? ברור לי שזה הדחה. אמרתי, אורי סגל לא יודח. הלכתי לבחור בשם אלון שהיה הצט"פ שלי. אלון מחיל הים? אלון שהיה מפקד הצוות שלי. אמרתי לו בגילוי נאות, כנראה ברח לי רימון מהחגורה. מהחגור. מה עושים? הוא אומר לי, נכנסים למחסן, סוגרים את הדלת ויוצאים לרימון. נכנסתי למחסן, סגרתי את הדלת ויצאתי לרימון. מסיימים את בה"ד 1 ומגיעים לקק"ש. בה"ד 1 3.5 חודשים, קק"ש 4 פלוס חודשים. הקורס היחיד שהיה ארוך יותר היה קורס תותחנים. מחתם היה יותר ארוך מקק"ש, מקורס ציני שריון. קורס מפרך שהיה ב-302, שזה מדרום לבאר שבע, איפה שנמצא עמוד החשמל הגבוה עד עצם היום הזה, מי שנוסע דרומה לכיוון מצפה יכול מיד לראות אחרי בית הסוהר, מצד ימין, את גבעת החשמל. סמוך למחנה נתן, נכון? מה? סמוך למחנה נתן. נכון. אגב, מחנה נתן היה מחנה הבית של גדוד 82, שמשם יצאנו גם למלחמת יום כיפור. ואז הולכים לקק"ש. החלק התיאורטי, הלמידה היא מאוד אינטנסיבית. אין מערכת, אין בורג בטנק שאתה לא מכיר אותו על בוריו. היינו 26 צוערים במגמת שריון, במגמת סנטוריונים, המגמה של המג"חים הייתה יותר גדולה, כי היו גם יותר טנקים כאלה כנראה בצה"ל, לאיוש. מפקד הקורס אורי אור, קורס נהדר. זוכר מי היה הסגן שלו? קשה לי, את אורי אור אני זוכר, את הסגן אני פחות זוכר. צוק בוסטן. כן, אוקיי, נכון. ואני, אחד הדברים הזכורים לטובה, זה שעשינו ניווט רכוב בנונונים, ובעצם חרשנו מדן ועד אילת. הקטע הזה של הניווט הרכוב, וההבנה איך בכלל המדינה הזאת, איך היא נראית, שבמערב יש לה ים, במזרח יש לה שרשרת הרים ויש לה את הירדן, יש את הצפון, יש את הדרום, התחלת האוריינטציה. צריך לזכור, אני ילד טוב רחובו, מבחינתי מגיע עכשיו לשלב של בסדר, האחריות אוטוטוט על הכתפיים שלך, וצריך להתחיל ללמוד את הדברים ברצינות. קק"ש היה קורס מלמד מאוד, מאוד, אבל גם הוא לימד במגבלות שאפשר ללמד. סג"ם צעיר שזה אתה סיים, או צוער שעדיין רק עם סיכת המ"מ שסיים את בה"ד 1, ועכשיו צריך לקבל את דרגת הסג"ם בסיום קורס קציני השריון. אני כן רוצה לספר סיפור, שהוא סיפור מכונן, אחר כך שהתווה מאוד השפיע עליי כל חיי. אחד החניכים שאני לא אנקוב בשמו, כל הזמן המדריכים נררו לו את החיים. הוא קיבל ציון ד' כמעט בכל דבר אפשרי, שזה הציון הנמוך ביותר האפשרי. וכל הזמן הם לחצו כנראה על אורי אור להדיח אותו. ואורי אור לפני שהוא קיבל המלצה כזאת והיה צריך לקבל החלטה,
אמר אני עושה מסלול מחלקה איתו. עשה איתו מסלול מחלקה, חזר חזרה, ואמר לא מודח. לימים, בקרבות של הבלימה ואחר כך בכניסה לתוך סוריה, הוא לא היה איתי, אבל אני יודע וגם שמעתי אותו בקשר מעת לעת, הוא היה נמר הנמרים, קצין למופת, מבריק, דבק במשימה, מקצוען לעילה ולעילה, מה שמוכיח, וזה הלקח הנדרש. שמערכת כנראה, אני עוד לומד את זה אחר כך ומחזק את זה לאורך הדרך, מערכת המיון ומערכת הערכות, או החיזוי, או היכולת חיזוי, של איך יתנהג מפקד או קצין במלחמה, היא כמעט בלתי אפשרית ומאוד קשה. הצבא כל הזמן חותר להגיע לדיוק ולדייק את העניין הזה, אבל הוא לא מגיע ל100% דיוק. לכן צריך לחשוב 1000 פעם, לפני שעושים צעדים כאלה, כי לעולם אינך יודע איך המצטיין שבחבורה ינהג בעת לחימה, ואיך לכאורה הנכשל שבחבורה יתנהג הוא בעת לחימה, תחת אש. המדריכים בקק"ש היו מדריכים מאוד מלמדים, ומאוד מעורים בהוויה שלהם. את שרגא היבלר למשל, שהיה מדריך, אני הכרתי עוד קודם, משום שהרי סיפרתי שהלכתי מחזור אחד יותר מאוחר לקורס קצינים, הוא נהיה מדריך, כשאני הגעתי לשם כקק"ש, כחניך קק"ש. שרגא היבלר מטבעון, נפל במלחמה, לא רחוק ממני בחדירה לתוך סוריה, לתוך המובלעת. הבחור מדהים, מצחיק, מבוגר מאיתנו, פנימיון למיטב זיכרוני. היה אמור להתחתן? היה אמור להתחתן, אבל היה איש משכמו ומעלה. היה גם ניצן סלע, שלימים היה אחר כך מ"פ פלוגה ג' טייגר שאני הייתי בה, אבל והמשיך הלאה עם זמיר, נדמה לי היה סגן שלו גם כשהוא היה מג"ד, כשזמיר היה מג"ד. ניצן היה מבית השיטה. בית השיטה שכלה 11 בנים במלחמת יום כיפור, זו הייתה טראומה נוראה. חלקם היו שריונאים. גם איתנו במחזור, בקמת, היה יוני גלעד, מבית השיטה שאני זוכר. ניצן סלע היה גם כן בחור לבבי מאוד, עדיין, לבבי מאוד, והוא אחד מאלה שהיום מתעסקים בחבורה שמשקמת בעוטף עזה, את הגינות שמסביב לבתים, ממש מיד לאחר שוך הקרבות המסיביים שם באזור, התייצבה חבורה כזאת, שאחר כך אספה עוד חברים נוספים. בפרויקט שנקרא החיטה צומחת שוב. כן, החיטה צומחת שוב. אם אנחנו מדברים על מדריכים, אז במגמת מג"חים, פטונים, היה מדריך שקראו לו יונטי צוובנר. עכשיו, דרכו של עולמנו הקטן, זה כדבר שממרום גילנו אפשר כבר להבין שזה קורה בסוג כזה של מפגשים כמה פעמים בחיים. האח של יונטי, עוזי, היה המלווה שלי כשהייתי מנכ"ל עיריית רחובות. עכשיו קוראים לו עוזי צוובנר. צוובנר זה גם שם מאוד חריג, מאוד נדיר בעיניי, אבל לא חיברתי. ובמשך שנים, כשאני מנכ"ל עיריית רחובות שנמצאת בקשיים כספיים גדולים מאוד ומקבלת מלווה מטעם משרד הפנים, ועוזי היה מלווה מבריק, מאוד חיובי, מאוד עוזר, מאוד משתף, אבל אף פעם לא דיברנו על העניין האישי. לא הוא יודע עליי, ולא אני יודע עליו. לימים, אחד ההורים של עוזי נפטר, ואני מגיע למבשרת, לנחם אותו.
ואז מתחבר העניין שהוא אח של יונתי. זה באמת דברים שאולי רק במדינתנו הקטנה יכולים לקרות. מה נתן לך הקורס הזה מעבר ללימוד יסודי של הטנק ותורת לחימה? הבנה, זה התחלת הבסיס של הבנה עד כמה הסדר, המשמעת והמקצועיות הם הבסיס להמשך. כי הרי אתה יכול לשאול שאלה, הרי יש חוליה טכנית, ויש בה חשמלאי, ויש בה מכונאי, ויש בה את כל אנשי המקצוע שצריכים לטפל בטנק הזה, שזאת עבודה שלהם, שהם בוגרי בתי ספר מקצועיים וקורסים מקצועיים, מכירים את המנועים, מכירים הכל. למה אני כקצין צריך לדעת כמוהם ואולי יותר בגלל דבר אחד, איתור תקלות וטיפול בתקלות. כי בלחימה, כשמשהו קורה לך, מי ייתן שבאמת מישהו יגיע לטפל, או שאתה מטפל והתגברת, או שאתה לא מטפל, לא מצליח לטפל ונתקעת, ויש לזה משמעויות אדירות. שם למדתי את העניין הזה והתחלתי להפנים אותו, לא ממש הבנתי אותו לעומק. לעומק קיבלתי אותו אחר כך בבית הספר הטוב ביותר שאפשר לחשוב עליו, אצל המ"פ הבלתי אפשרי שנקרא זמיר. נגיע אליו. אולי. ומסיימים את קק"ש, ואני חוזר ל-82. אבל זה היה מיון מחדש. אני באותה מידה יכולתי ללכת ל-188. אף אחד לא תקע כשיצאתי כמתק מגדוד 82, אף אחד לא תקע לידי שאני, תקע כף שאני מגיע, חוזר לגדוד 82, ממש לא. יכולתי להיות ב-188. לספר לכם גם, לומר לה את האמת, בתוך ליבי, חשבתי שאולי ב-188 הרי הם הרבה יותר לוחמים מאיתנו, יש להם פה ושם תקריות, וואלה, עשית את כל הדרך, אם יש כבר משהו, תהיה שם. ואני מקבל שיבוץ לגדוד 82, חזרה, ויורד לגדוד 82 ומתחיל להעביר שם צמ"פ, ומקבל את מחזור הנחל הראשון בחיל השריון. לקחו, חבר'ה, מחזור הנחל כן, בני הישיבות שהיו במסגרת נחל, אבל בני ישיבות במחזור הראשון בשריון. זה היה אירוע הזוי. למה אירוע הזוי? כי פעם ראשונה, כאיש חילוני לגמרי, ממשפחה חילונית לגמרי, נתקלתי בסוגיות שהן הלכתיות כאלה ואחרות, שעוד מעט נדבר עליהן, שפתאום אתה צריך להתמודד איתן כמפקד, אין לך מושג מה זה הדבר הזה. שם אתה מקבל עוד פרק בקור ההיתוך של צה"ל, ששם הכל מתחבר, ששם מגיעים אנשים מכל הקשת החברתית, מכל המקומות בארץ, בכל המעמדות נקרא להם, לא מעמדות, מצב כלכלי כזה טוב אחר, כולם לבושים אותו דבר, עושים אותו דבר, פועלים למען מטרה אחת. ואני מגיע לשם, מקבל את בני הישיבות, אחת הישיבות הייתה ישיבת חברון, ואנחנו נתקלים בתופעה ראשונה, מסדר בוקר, חלק לא מגיע למסדר, הם מתפללים. תפילת שחרית. אני לומד בכלל את התפילות. מה זה שחרית? מה זה מלכה? מה זה מעריב? לא היה לי מושג, לא בשמות, לא במשמעות, לא בזמן, מתי מתפללים, לא כמה זה חשוב, למה זה לא חשוב, כלום. ואז מזיקים, כבר לדעתי ביום שישי הראשון או השני, לצמ"פ, את הרב הראשי של השריון, הרב אפרים צמל, זיכרונו לברכה, שהיה איש נדיר, הוא גם חיתן את רונית ואותי. והרב צמל הזה מגיע, אנחנו שוטחים את הבעיות לפניו, והוא אומר, אין דבר כזה. הם התפללו לפני,
לפני מסדר הבוקר, אם זה מה שחשוב להם. הם לא יפגעו בשגרת האימונים ובמה שאנחנו עושים. קדם לזה גם עניין שלפני שקיעה, 20 דקות, משהו כזה לפני שקיעה, פתאום כולם נעצרים כשאנחנו בשטח, הם יורדים מהכלים, פונים מזרחה, מתחילים להתפלל. ואנחנו לא מבינים, ואנחנו לא שולטים במצב. ופקודה צה"לית לא עובדת, כלום. קוראים לראש הישיבה, הרב צמל מגיע, שיחה בין החיילים לראש הישיבה ולרב, וראש הישיבה אומר להם, אין מצב שמשהו פוגע בשגרה או בתוכנית של השירות. הם ממושמעים מאוד. באותו רגע שהרב, ראש הישיבה אמר את זה, הרב צמל לידו, אני זוכר את המעמד, העניין הזה נגמר. ומאותו רגע חיילים לעילה או לעילה. לצערי, הצוות שהיה שלי, הוא הצוות שנפל מטנק הגישות, מגשר הגלילים, במהלך החצייה לצד השני של התעלה, במלחמת יום הכיפורים, ונהרג. רגע, מה עכשיו אנחנו ממשיכים? רגע. כמ"מ בצמ"ה הייתי בפלוגה של דני לוין, שהיה לימים מ"פ בגדוד 82, בקרבות בדרום רמת הגולן. ולאחר שסיימתי את הצמ"ה, בצמ"ה כבר הכרתי מתק, שהיה מתק נפלא, איש מקצוע לעילה או לעילה, שקוראים לו שמעון בוך. כשהגעתי, סיימתי את הצמ"ה, הגעתי לרעיון למצנע, שהיה המג"ד. והוא אומר לי, אתה הולך לפלוגה המבצעית, לפלוגה ג', ואתה הולך להיות שם מ"מ אחד, בפלוגה ג', שלימים היא פלוגת טייגר בכינוי, פלוגה ג' בגדוד 82, חטיבה 7. אני מגיע לשם בפגישה הראשונה, לאחר שהיו לי החששות הברורים לגמרי, שאתה מגיע לפלוגה שכמעט הגיעה לפרקה. הלוחמים שם, אנשי הצוות, היו אנשי צוות 3 שנים שלא הלכו לקורסי פיקוד, והם עמדו לפני שחרור. הפלוגה עצמה הייתה כבר פלוגה בתהליך של פירוק, בגלל צמצום שהיה בשריון, די נכון למה שקרה לפני חרבות ברזל. והחששות של מ"מ, יחסית צעיר, שמגיע לפלוגה ותיקה, לוחמת, במובן לא שעשתה מלחמות, אבל היא פלוגה מבצעית, בצד אחד כבוד גדול, בצד שני חשש גדול, איך יקבלו אותי, איך אני קונה את האמון שלהם, את המנהיגות, שהיא כל כך חשובה. ואז אני מגיע למפגש ראשון, ומתברר לי שסמל המחלקה שלי, זה שמעון בוך. העוגן שלי, ממש העוגן, אין לי מילה אחרת להגיד. בחור מוצק, רחב כתפיים, גדל בחבורת הנוער של קיבוץ נחשון, למשפחה מרובת ילדים מהרצליה, שמסיבות כלכליות שלחו אותו לגדול בחברת הנוער, בחבורת הנוער בקיבוץ נחשון. חילוני לגמרי. מאוד חשוב לקראת ההתפתחות. אז הבחור הזה שם, אני מכיר אותו כבר כמתק בפלוגה בצמ"ה. הוא הלך מחזור קודם להיות מתק בפלוגה המבצעית, והנה אנחנו שוב מתחברים. ואני מגיע למועדון הקצינים במחנה נתן,
שיעור במגורים, מין כזה מועדון שקם כזה, ושואלים אותי, נו, לאן שיבץ אותך מצנע, המגד, ואני אומר לפלוגה ג' אצל זמיר, ואומרים לי כולם, השתגעת, הוא יאכל אותך בלי מלח. ואז אמרתי משפט שרק לימים הבנתי עד כמה הוא נכון, אבל הוא כנראה מאוד משפט שלי. אמרתי, אם ללכת למלחמה, ללכת איתו. עכשיו יבוא השואל וישאל למה, מה הסיבה? אז הסיבה היא מאוד פשוטה, שגם כן הובילה אותי אחר כך כל החיים. זמיר הוא כל מה שאני לא. הוא היה איש שטח מובהק, גדל בזיכרון, נער שרץ יחף להביא דגים מבריכות דגים למטה, לעשות על האש. בית ספר לא היה דבר חשוב במיוחד. משפחה שורשית של דורות על גבי דורות שהגיעה, הסב סבו הגיע מדרך טורקיה לארץ על חמור. משפחה מאוד מאוד ותיקה ושורשית. מנווט אדיר, איש שדה, איש משמעת מטורפת, ששם היה קשה לי, אפילו לי, שהייתי איזה סוג של סטגלן, להסתגל לעניין. אבל אמרתי את המשפט, אם ללכת למלחמה, ללכת איתו. לימים זה התברר כמאוד מאוד מאוד נכון, עד כדי כך, שאם לא הייתי הולך אליו, כנראה לא הייתי עכשיו מספר לכם את הסיפור. ואני מגיע לפלוגה, ויוצאים שבת. ואני מתקלח, מתארגן, בגדי א', כל הפקלים בכיסים, נעליים מצחצחות, עולה יש לי מעלה שביל כזה, לכיוון המשרדים של הפלוגה, ואני רואה את זמיר למעלה, עושה לי ממרחק, סגל. אני אומר לו, אני מסתכל ככה, הכל בסדר. יש דיסקית, יש חובט, יש תחבושת, יש פנקס שבוי, יש הכל. מה הסיפור? נעליים צחצחות, הכל טוב. מדהים. תרד למטה למגורים, תאסוף את המיטה שלך, משלב המזרון, מזרון, כל הציוד, הפקל, התדל, הכל. זה התרמיל הגדול, התרמיל הקטן, הכל. תארוז, תקשור, תביא את זה הנה, תכניס למחסן. אני זוכר שירדתי את השביל חזרה למגורים, עם סוג של כמעט כעס של דמעות. ואמרתי, רבק, כבר סוף סוף אתה מגיע למנוחה ולנחלה במרכאות, אתה מגיע אל הפלוגה מבצעית, ועכשיו פתאום אתה טירון כזה, סוחב את הציוד שלך על הגב, ושם את זה באיזה מחסן. אני מגיע למחסן, אז במחסן הכל מסודר לפי צוותים, הציוד שלי ראשון, ואנשי הצוות שלי, התותחן, הטען והנהג, שזה הזמן אולי להזכיר את שמם, התותחן שלי זה שמעון סבח, והטען שלי זה מסעוד אל-ברג'י, והנהג שלי זה כהן, ואני שם את הדברים, ואני רואה שכולם משלימים את ההכנסה של העניין. הפקיד הפלוגתי מרקו נכנס לתוך המחסן, יש לו 5 של אוכל של מנות קרב וג'ריקן מים, וזמיר תוקע קרש לאורך הדלת עם מסמרים מבחוץ, הוא יצא משם כשאנחנו נחזור מהחופשה. הוא ישמור על הציוד. אני הייתי מזועזע, לא הבנתי. אני הרי בא מפלוגות שהייתי בהן קודם, בצמ"ה, במ"פ מאחרים ולב. בחיים לא ראיתי דבר כזה.
ומתחילים סדרה של אימונים. ואני מבין שאני נמצא בתוך הפלוגה שהיא הכי מתאמנת בצה"ל. ללא הגבלת תחמושת, ללא הגבלת שעות מנוע, עושה שיתופי פעולה שהיום כל הקרבות שאנחנו שומעים ורואים אותם בטלוויזיה הם קרבות משולבים, חיל אוויר, צנחנים, אחרים, חי"ר, כולם ביחד מתערבבים, יש איזה משהו שיודע לשלוט בדבר הזה, ויודע לתאם אותו, ויודע לייצר את הלחימה. כשאנחנו עשינו את שיתופי הפעולה, זה לא היה דבר שהיה נהוג בצבא, זה דבר נדיר מאוד. אז עשינו שיתוף פעולה עם חטיבת הצנחנים. ובחטיבת הצנחנים אני פוגש פעם ראשונה את דורון אברוצקי, דורון אלמוג, יושב ראש הסוכנות של היום, האלוף. ואני פוגש אותו בתור מ"פ הסיירת של הצנחנים. כי אחיו ערן, זיכרונו לברכה, שנהרג במלחמה, בקרבות בדרום רמת הגולן, נמצא איתי במגורים. הוא אחד המ"מים. ואני רואה את דורון, ערן לא היה איתנו בתרגיל, אבל הוא היה איתנו כשאנחנו התאספנו כולנו, ופלוגת טייגר כפלוגת טנקים עולה הקצינים, עם כל קציני חטיבה 7 על יסעור, ועושים תדריך לקראת תרגיל. מדלגים מרכס לרכס, מקבלים סקירה, מחליטים גבולות גזרה, בטיחות והכל, ונכנסים לתרגיל. תרגיל אחר שאנחנו מתאמנים אליו, זה תרגיל של נחיתה. לצה"ל היו נחתות, הנחתות ידעו לקחת מספר טנקים מוגבל, הגדולה ידעה לקחת פלוגה, הקטנות לקחו מחלקות, אתה עולה על הדבר הזה, נכנס עמוק ללב ים, חוזר לחוף, ובאיזשהו שלב עושה לך תרגולת של הימלטות, ואתה קופץ עם המחלקה שלך, עם חגורות הצלה, עם כל הציוד שלך, ושוחה אל נקודת אור של פנס קטן, שקוראים לו פנס חשן, חירום חשן כזה קטנצ'יק, אתה רואה אותו, ואתה שוחה בלילה, וכל גל נראה לך כמו האברסט, כל גל שעולה לפניך נראה לך כמו קיר שאפשר לעבור אותו, ואתה פתאום אחראי לכל המחלקה שלך, שבדרך כלל אתה אחראי להם ביבשה בטנקים, ופה פתאום אתה אחראי בתרגיל מילוט במים, ולומדים לנחות בזיקים. ואתה לומד שהפלוגה המבצעית הזאת בעצם נערכת לכל התרחישים שהצבא יכול לחשוב עליהם, שהוא יזדקק לכוחות שריון. ואז אני מוצא את עצמי ממצפה שלם, עושה תצפית לעבר ירדן, אז לפני השלום, עם איזשהו נתיב שיודע להגיע לרבת עמון, לומד אותו. אתה מרגיש שאתה בפלוגה שהיא כנראה תהיה אחד מהשפיצים של חוד החנית, כנראה. האימונים מפרכים, כל האימונים מדברים מלחמה. ינוש בא לראות אותנו באימונים, הייתה עוד פלוגה מבצעית של אלי גבע, פלוגה א', אנחנו ג', שתי הפלוגות שהתאמנו, ינוש היה מגיע, ההערות שלו, זה לא עובר במלחמה. זמיר אומר, זה לא עובר במלחמה. שני, תעשו את התרגיל הזה שוב פעם, ושוב פעם, ושוב פעם, ושוב פעם, וכבר זה יוצא לך מכל, סליחה על הביטוי, החורים, אבל אתה מבין שאתה צריך להגיע לאיזושהי רמה שכנראה צריך להגיע אליה כדי להיות מסוגלים לעשות את מה שהצבא מצפה שתעשה. גולת הכותרת הייתה אימון במשך מספר חודשים בסכר הרואפה, ששם הקימו דגם של התעלה. מה שעשו, זה נמצא ליד חולות חלוצה, מספר קילומטרים בודד, מאוד קטן, מהגבול, מחלוצה, לכיוון סיני, ושם לקחו מי שיטפונות שנערמים, אספו אותם ועשו דגם של התעלה. צה"ל פיתח אז שני אמצעים,
אחד היה דוברות, שזאת חיה מאוד מוזרה של פלטה עם שתי רמפות, שאין לה מנוע, היא מאוד כבדה, מאוד מסורבלת בתנועה, ואותה יכולים למשוך טנקים. והדבר השני זה פיתוח ישראלי של גשר הגלילים. מה זה גשר הגלילים? לקחו ואספו גלילים, הכניסו לתוכם קצף, כדי להציף אותם, בעצם הם היו סוג של נחש, שבכוח האנרציה הורידו אותו בתוך המים, הוא ידע להגיע לצד השני, ולגבי הדוברות, הסיפור היה אותו סיפור, קצת שונה, אנחנו התאמנו על הדוברות, פלוגה א' של אלי גבע התאמנה על גשר הגלילים. אני הייתי צריך למשוך את הדוברה הראשונה, בזמן מלחמה. תדמיינו לכם יום כיפור, אורי צריך למשוך את הדוברה הראשונה לתוך המים, כדי שאפשר יהיה לחצות את התעלה. כדי לעשות את זה, התאמנו בלעלות על הסוללה, כי גם בצד שלנו, גם בצד שלהם יש סוללות. ברגע שאתה מגיע לשיא הסוללה, אתה צריך לברוח, כי אני מושך ראשון, שני הגור שלי והסמל שלי מושכים מהצד, ואנחנו עולים ביחד. אני הראשון שמגיע לפסגה, ומביא את הדוברה אל הפסגה יחד עם הגורים שלי, עם הסמל. מאותו רגע, אני צריך לברוח הכי מהר שאפשר, ימינה, כדי לתת לדוברה בכוח האנרציה לגלוש לתוך המים. ברגע שהיא גלשה על המים, יבוא החבר ממחלקה 2, במקרה הזה דובי פאוסט, ויזרים את הדוברה השנייה, וככה הלאה, עד שאלה מתחברות אחת ועוד אחת ועוד אחת ועוד אחת, על ידי אנשי הנדסה ימית, שהיו בסירות גומי בתוך המים, והיו צריכים לעשות את פעולת החיבור, שבין הרמפות של הדוברות. מחליטים שהדבר הזה שפותח על ידי יחידת יפתח של חיל ההנדסה, המפקד שלהם היה לסקוב, דמות שאני לא יכול לשכוח אותה, היה קצין, סוג של קצין בדמיון שלי, פרוסי כזה מאוד קשוח, עם ראש שכל הזמן חושב איך משפרים ואיך משפרים ואיך משפרים, שיגע אותם. למשל, אחת הבעיות הייתה איך משחררים את הפין של הדוברה, איך מקפיצים את הפין, כי בתרגיל הראשון אני הייתי צריך לקפוץ מהצריח, עם פטיש 5 קילו להעיף את הפין שמחבר את הדוברה אליי לטנק, ואז להיכנס לטנק ולברוח. הוא רצה לקצר את הזמן, כי אני נמצא במדרון קדמי, כלפי המצרים שנמצאים בצד השני, וחסלו אותי. ואז הוא פיתח איזשהו חומר נפץ, בכמות קטנה, והפעלה מהצריח, לחיצת כפתור חשמלי, מעגל חשמלי, בום, יוצא, מקפיץ את הפה, והדוברה רצה למים. הצלחה גדולה להצגת התכלית באירופה, ואיפה אנחנו ב1:55 שמלחמת יום הכיפורים פורצת? ברמת הגולן. אף אחד לא מעלה על הדעת להוריד אותנו למחניים, להטיס אותנו דרומה. במשך מספר ימים התמודדו עם גשר הגלילים ועם הדוברות. גשר הגלילים התפרק, אנשים שם שילמו מחיר כבד. אין מה לעשות. האימון, המקצועיות, הם אלה שצריכים להוביל בסוף אצל מקבלי ההחלטות. בכוננות שהייתה והתחילה בראש השנה, אני הייתי עם חברתי ומשפחתה בלוויות, נואבה, אחד החופים היותר יפים שקיימים. בצומת של הנואבה הייתה תחנת הדלק של אבא של יאיר סואט זיכרונו לברכה, ושל רמי שיבדל לחיים ארוכים. יאיר היה מ"פ בגדוד 77 ונהרג גם הוא במלחמת יום הכיפורים. אחד האנשים היותר חזקים שאני הכרתי. כשאני ישבתי בחושניה והחזקתי שם כמ"מ את הקו, במקום 188, הוא הגיע לשחק איתי סוג של טניס על מוט. מכה אחת שלו עם המחבט, הטניס הזה התפרק לרסיסים. איש חזק, איש מקסים, טוב לב. אנחנו בנואבה, ופתאום עובר שם ג'יפ וצועק אורי סגל, אורי סגל. כאילו שאני מסתכל, זה ג'יפ משטרתי,
אני כאילו שאני מפקד נאטו, אני מגיע לשם, אומר לי, יש לך טלפון במשרד, אני מגיע למשרד, אומרים לי מילת הקוד של הגיוס להגיע מיד ליחידה, אני סדיר, כמובן, צריך להגיע למחנה נתן. תגובה ראשונית, הולך לישון. ישנתי איזה שעתיים, להורים של אשתי היה כבר ברור שצריך להחזיר אותי ולשבור את החופשה. איתם ירדנו למטה, לנואבה, וזה אשתי לימים, כן, אז היא עוד הייתה חברה שלי. ואנחנו עולים למחנה נתן, אני מגיע למחנה נתן, אין כבר אף אחד. היו שם איזה 3 או 4 חיילים שהגיעו, הם עלו איתי ברכב אחרון, מאסף כזה, אל מחנה ירדן ברמת הגולן, וכשאני מגיע לרמת הגולן, מה אני רואה בסככה? כל הציוד של הפלוגה מסודר בשלשות, זוכרים את סיפור המחסן. הנה הציוד האישי שלי מגיע. לימים אתה גם מבין שהציוד האישי זה כמעט הדבר הכי חשוב של חייל בזמן השירות. מברשת השיניים שלו, הלבנים שלו, הריח של חומר הכביסה של הבית, מיליון דברים, הסדין שלו, כל מה שיש לו אישי, המסרק שלו, כל הדברים האלה הם דברים שנמצאים בציוד האישי וחיכו בתוך המחסן, אותו מחסן שחיכה לרגע. ברגע שהייתה כוננות, העלו את הכל על מסעית, העלו את זה באותו סדר על המסעית והורידו את זה בסככה הזאת, בסככת הטנקים. ושם מצאתי את כל הציוד שלי. אנחנו מקבלים טנקים שהם בינם לבין משהו שיודע לצאת לקרב, שום דבר חוץ מהמילה טנק ו52 טון. שום דבר. אלה היו טנקים שהורידו מהם מכלולים שלמים ששייכים, זה נקרא ימ"ח, יחידת מחסני חירום של מילואים, הורידו שם מכלולים שלמים והעבירו לסדיר. כי כמו לפני חרבות ברזל, בעיות תקציב, חסרים חלקים, מה עושים? הולכים למחסן, מורידים מהמילואימניקים ומעלים את זה לסדיר, כי הסדיר כאן ועכשיו צריכים להיות ערוכים ומוכנים. יש בזה איזשהו היגיון, אבל אף אחד לא חושב שעכשיו מ-0 ל-100 צריך להקפיץ עכשיו גם את מערך המילואים או את הטנקים שלהם, והם צריכים להיות קשירים. אנחנו עובדים במשך 8 ימים ומכינים את הטנקים האלה. מהיום הראשון של ראש השנה ועד יום חמישי בלילה. יום חמישי בלילה זמיר המ"פ שהוא קפדן, האיש שריבע את הריבוע, האיש שהוא בעצם חניך תורת השריון של גורודיש, שהיה האיש הכי קשוח בחיל השריון לדורותיו, והיה ידוע במידה מסוימת גם לכעין שמצה בגלל המשמעת המטורפת שלו. הוא היה חייל אצלו, והוא קיבל עליו את כל החוקים, וכשהוא נהיה מ"פ הוא יישם אותם. הוא גם יישם אותם בתפקידיו הקודמים. וכשאני הגעתי לפלוגה כבר קיבלתי את זה כמצב נתון שצריך להסתגל אליו, אל הטירוף הזה של המוכנות ברמה הכי גבוהה, של מעבר מ-0 ל-100 על ציר זמן קצר, שעכשיו כאן ובעוד דקה הפלוגה יכולה להיות מוקפצת וכאן היא נכנסת מיד לקרב, אין זמן להכנות. מה שהכנת בראש יש, מה שלא הכנת אין. אלה הדברים, אלה העובדות, כך צריך לחיות. לא הכרתי שום חיים אחרים, אפילו לא בשגרה כשהיינו במחנה נתן. כל הזמן דיברו מלחמה. אם תהיה מלחמה, מה יקרה? ואנחנו מוקפצים ראשונים. ובמחנה נתן אנחנו מכינים את הטנקים, יום חמישי מסדר. עושים מסדר כאילו מחר בבוקר הטנקים יוצאים למצעד יום העצמאות, שהפלוגה אגב השתתפה בו במאי 73, המצעד האחרון של צה"ל בירושלים. ואנחנו, הוא עובר ובודק את הטנקים ברמה מטורפת. אנחנו צבענו את הטנקים לכבוד המסדר הזה של יום חמישי בלילה. יום חמישי בלילה, המ"פים הולכים לקבוצת פקודות אצל ינוש. אני נשאר בג'יפ שנמצא ליד הסככה בתור קצין תורן. ואני נרדם. הרעש של מכשיר הקשר, שזה כמו רעש של גליל, הרדים אותי. הייתי עייף מאוד כנראה, נרדמתי. איפשהו בסביבות 10 בלילה, אני אקבל מכה בשכם מאחורה בג'יפ של המגד,
וזה היה קהלני. הוא אומר לי, ישנת. הוא לא מכיר אותי. אני אחד של ג', פלוגה ג'. מה שקרה, פלוגה ג' שעלתה למעלה, עלינו בשבת, לא היו לנו תקורות. לפלוגה אין אפשרות, אין לה אפסנות, אין לה מטבח, אין לה איש חימוש, אין לה איש תחמושת, אין כלום. ולכן הצמידו אותנו לגדוד 77 שהיה שם למעלה והיה לו את כל התקורות. בתוקף זה, בגלל שלגדוד 77 היה עד חטא פלוגות, טייגר נקרא מהרגע הזה טט. אחרי חטא בטט. מהטט הזה נולד הטייגר. שלימים בקשר כך נקראנו. והוא תופך לי, נותן לי מכה, ואומר לי מחר בבוקר משפט אצלי. ואני הולך לזמיר הקשוח, וגם הסרקסטי, שיש בו קצת לפעמים קורטוב של התעללות. הוא אהב מאוד את החיילים, אבל הוא רדע מאוד בקצינים. היה הבדל מאוד גדול ביחס שלו בין הקצינים לבין החיילים. את החיילים הוא אהב אהבת נפש, הוא ממש היה על תקן אבא שלהם. ואני הולך לזמיר ואני אומר לו, תשמע, הוא רוצה משפט בבוקר, מה עושים? כוננות. מי יודע? יום קרב, מלחמה. אומר לי זמיר ככה באדישות, אין מה לעשות, עד הבוקר נראה גם מה יהיה. בסדר. בבוקר 8:30 אני מצוחצח, כובע על הראש, הרס"ר של 77 מכניס אותי למשפט, ואומר לי, קהלני, אתה ישנת כקצין תורן, בהאזנה, בכוננות, אז אתה עכשיו תרד למחנה נתן, ותהיה קצין תורן חביות. כי מה נשאר במחנה נתן? החביות האלה בחצי גובה, צבועות בשחור ירוק, אין שם אף אחד. אם אתה לא אחראי, אז בוא תשמור על חביות, שם הסיכון הוא נמוך איתך. אני הייתי גמור. אם הוא היה יוצא מהחדר, משאיר אותי לבד, לא יודע מה היה קורה. זה היה ממש מבחינתי סוף העולם. אני יוצא החוצה, אני ניגש לזמיר. אני אומר, תשמע, הוא רוצה שאני ארד להיות קצין חביות. זמיר כמו זמיר. אומר לי, בוא נחכה, נראה מה יהיה במהלך היום. אחרי הצהריים אנחנו מקבלים פקודת תנועה בנקודה שממנו יצאנו למלחמה. שזה בערך בצורת השריון, 200 מטר מזרחה לכניסה לנפח, ברמת הגולן. תוגדה 210 של היום. ואנחנו שומעים שם יום שישי, ערב יום כיפור, צום, ב10 בבוקר של שבת, בא אליי זמיר, ואומר לי, תקשיב, המחלקה שקיבלנו, וזאת מחלקה 3, שרוני לפבר היה המ"מ שלה, היא הייתה מחלקה גם כן בפירוק, בדיוק כמו שהיה לפני חרבות ברזל. בפירוק, בגדוד 77, בפלוגה, אחת הפלוגות של גדוד 77. והוא הגיע כמ"מ צעיר. וכשהוא מגיע אלינו, אני אומר לזמיר, בשביל מה אנחנו צריכים את זה? אנחנו פלוגה מבצעית, מיומנים, 2 מחלקות, נכון. 1 ו2, דובי מ"מ 2, דובי פאוסט, ואני 1. מיומנים, מה אנחנו צריכים עכשיו את הצעירים האלה, שרק עכשיו, עוד לא גמרו צמ"פ, בקושי גמרו צמ"פ. רק צרות. אומר לי זמיר, אם באמת הולך לקרות משהו, או מלחמה, אנחנו צריכים כוח. בסדר. הוא בא ב10 בבוקר, אומר לי, תן להם פקודת יציאה למלחמה. עכשיו, פקודת יציאה למלחמה, אין דבר כזה, אין חיה כזו. זה לא לומדים, לא בקורס של שריון, לא בשום קורס. טוב, אז מה עושים? קיבלתי פקודה ללכת לעשות זה. אני מושיב אותם ליד הזחל של אחד הטנקים שלהם, ויושב רוני לפבר עם שיער שתני, עם עיניים כחולות, מיד הוא נראה לי כמו קצין של הוורמאכט הגרמני, וכולם צעירים בצמ"פ, מסתכלים עליי ככה למעלה, ואני עומד כמו רשג"ד בצופים, ואני אומר להם, תראו, לא אתן לכם פקודה, כי פקודה זה דבר מסודר, יש כללי, שיטה, וכו' וכו'.
אני אתן לכם תדריך, עכשיו אתם רצים לעירום התחמושת, מביאים רימונים, מכניסים לצריח, קושרים אותם טוב שלא יהיה בלגן. והדבר הכי חשוב, אם קורה משהו, אתם עושים חיקוי המפקד. נתק בקשר, בעיות בתוך הצריח, לא משנה מה, אל תעצרו. תמשיכו אחרינו. כי אני אומר להם, אם אתם תתקעו, אתם מרתקים אותנו, מזמין צרות. בזה אני מסיים, הם רצים לעירום התחמושת. מגיע עמי דורון, זיכרונו לברכה, בגדוד 77, חבר שעשה איתי ביחד את כל המסלול, הלך לקורס קצינים לפניי, במחזור שאני לא הצלחתי להגיע אליו, היה בפנימייה הצבאית והיה חבר שלי מאוד טוב, עד כדי שאני ביקרתי בביתו והוא אצלנו. משפחה שלי הכירה אותו, ומביא לי פחית צבע כדי שאני אמרח בצבע לבן מאחור, שמטוסי צה"ל יזהו שאנחנו, כוחותינו, חוץ מהפאנלים הזוהרים ששמנו למעלה. וב10:30 או 11 חוזר זמיר ואומר, יש פקודה לאכול. אני אומר לאנשי הצוות אצלי בטנק וגם לפלוגה, למחלקה שלי ולכולם, צריך לאכול. היו שם חבר'ה דתיים שזה בשבילם היה משהו בלתי נתפס. השמיים יפלו עליהם. אתה לוקח תפוח עץ, נוגס בו, ומראה שזה בסדר, הם ממשיכים להתקיים, ואיכשהו הם גם מבינים, ואני גם מסביר, ואני אומר, חבר'ה, אני לא יודע מה הולך להיות, אבל אם הולך להיות משהו שהרבה שעות נצטרך להיות בשטח, צריך להיות חזקים, לא יודע מתי תגיע הספקה, לא יודע מה יהיה. וכולם הולכים ואוכלים. מתחילות השמועות. זה יתחיל ב-12, זה יתחיל ב-1:45, זה יתחיל ב-6 בערב, יש כל מיני שמועות. כל פעם אנחנו בכוננות, כל שמועה כזה. מה זה כוננות? נמצאים בצריח, מחכים. ואז ב-1:55, אני רואה 2 מטוסים, משוחי כנפיים לאחור, באים ממזרח למערב. אני, הרחובותי, גר ליד תל נוף, הרי אני מכיר מטוסים. היו פה סופר מיסטרים, גם כן משוחים לאחור. אמרתי, זה סופר מיסטר, כי הרי מי יכול לחזור בכלל מכיוון סוריה? רק מטוסי חיל האוויר שחוזרים הביתה בשלום לבסיסם, אין למשהו אחר. והדבר הזה עובר מעל נפח וזורק דברים שחורים גדולים, ואני עדיין בטוח שזה הבידונים, שזה המיכלים הנוספים שיש למטוסים, עם דלק ספר כדי שיוכלו להגדיל את טווח הזה, והם הולכים להיכנס אולי לקרב אוויר, שהם יהיו יותר קלים לתמרון. הדבר הזה נופל על נפח, על הבונקר העיקרי של נפח, איפה שהיה רפול, מפקד אוגדה 36, וכל הפיקוד של האוגדה, של הזירה, של המרחב, של החתמ"ר. ואז, באותה שנייה, מכת ארטילריה על כל רמת הגולן. כשאני אומר על כל רמת הגולן, אוקטובר, הכל יבש, הכל נדלק בצ'יק, לא היה מטר שלא חטף או פגיעה ישירה או ריקושט, שזה חלק מפגז שאף ממקום, שהוא רותח וחם, והוא הצית את העסק. האש הייתה כל כך מסיבית, שהיא התיחה את הכבישים. כי גם הכבישים, הרי הם סוג של דלק מהחלק התחתון בזיקוק. וזה הותח. והיו להבות בגובה של 10, 15, 20 סנטימטר, של הכבישים. מזלנו היה של פלוגת טייגר, שאנחנו ביולי-אוגוסט, שזה 4 חודשים קודם, תפסנו את הקו כפלוגה במקום 188 שירדו לתחת תרגיל חטיבתי. אני ישבתי בחושניר, במרכז רמת, דרום מרכז רמת הגולן. וזה ישב מול פתחה שנקראת פתחת קודנה. ברמת הגולן יש 3 פתחות, יש פתחה אחת מאוד גדולה, שבה עמק הבכה חלק ממנה של 15 קילומטר, רוחב. יש פתחה אחת שהיא יחסית צרה,
פתחת קודמה במרכז, שהיא היום בגדר הדרומית של אלוני הבשן, ויש פתחה נוספת בצומת רפיד, איפה שיש הברך של הציור בגבול, כשתסתכלו על מפה. ואני יושב שם בחניון, כיף לא נורמלי, מנהל את המחלקה, בעל הבית לגמרי, על הכל, על סדר היום, המשמעת, האוכל, כל מה שרק אפשר לחשוב. מצד אחד אינטראקציה עם הלוחמים, עם החיילים, מצד שני כללי משמעת מאוד ברורים וגבולות עשה ואל תעשה. זמיר מגיע לבקר, לוקח את הקצינים, אותי ודובי פרסטוס פי הג'וחדר, ואנחנו נוסעים. ואין שביל שאנחנו לא עוברים, ואין עמדת טנקים, ואין בולדר שאנחנו לא מכירים, זה סלעים גדולים שאנחנו לא מכירים, מגבלות השטח, מה רואים, הכל בניווט עיוור. אין מפות, לא לוקחים מפות, לומדים בעל פה. ובעצם מפתחים דבר שהוא די ראייה צילומית. זאת אומרת, אם היום תתארו לי מקום, איפה אתם נמצאים ברמת הגולן ואיפה נמצאת השמש, אני אגיד לכם בגדול איפה אתם נמצאים ולאן אתם יכולים, לאן תפנו ומה תעשו. עד כדי כך הכרנו את השטח. כשפרצה המלחמה, אמרתי אש, יש גם עשן. אתה לא רואה 30 מטר קדימה. אנחנו מתקדמים מזרחה מהנקודה שהייתה מטווחת, של צומת השריון והחורשה שם של האקליפטוסים ליד, שם שהיינו, ונעים מאחורי השיפון לכיוון קו המוצבים. כבר שומעים את 188, חטיבה של גיבורים, כבר צעקות עד לב שמיים ותיאורים זוועתיים של כמויות אויב שרצות לכיוון שלהם. מעבר לארטילריה, מעבר לחיל האוויר התקפות וכו' וכו'. ואנחנו מגיעים לנקודה שבגלל שהכרנו את השטח, זה הוסיף המון לביטחון האישי שלי, לביטחון העצמי. אתם לא יכולים לדמיין לעצמכם כמה זה אחרת כשאתה מכיר את השטח שאתה נמצא בו. כשאתה לא מכיר את השטח, יש לך עוד מימד מאוד קשה להתמודדות. בטח כקצין שמוביל חיילים ולוחמים. זמיר, כשאנחנו יוצאים מהנקודה שלנו, אומר משפט שמבחינתי הוא משפט אלמותי. אבל הוא גם היה המשפט שהוביל ומשך את המשמעת, את הבטיחות ואת הכל. הוא אמר, תחנות טייגר כאן טייגר, אנחנו יוצאים למלחמה, לא חוזרים במסגרות שחורות. זה היה משפט אלמותי בקשר, שבעצם כיוון ואמר, עושים הכל כדי שזה לא יקרה. וכשאני אומר עושים הכל, זה הכל. פה אני צריך לציין את אנשי הצוות, גם שלי, גם של האחרים. כל אחד מהם הגדיל ראש ברמות מטורפות. הוא הגדיל ראש ככה בגלל שכל אחד בעצם היה צריך לשמור על השני. אנחנו נכנסנו לתוך הפרק שנקרא בלימה, שזה 4 ימים סביב השעון. אני לא אכלתי, רק שתיתי, למרות הגיע קצת אוכל, הגיעו ארגזים של מלפפונים מהקיבוצים, ארגזים של עגבניות, כל מיני אנשים טובים, העלו משאיות, שפכו אותם. עד שהצבא התחיל להתארגן עם כל מה שצריך, היו גם מנות קרב בתור, אבל המנות קרב זה רק קרקרים, ודברים יבשים. אני לא יכולתי לאכול. לא יכולתי לאכול גם בגלל המראות, גם בגלל הריחות שהיו מסביב, כי הקטל היה נוראי, זוועתי. לקראת לילה, אנחנו רצים מיד לכיוון כמה מחפשים שיתנו לנו איזשהן פקודות מסודרות. כלום. בגדול, נענו מזרחה כי לגמרי לכיוון המוצבים, קו המוצבים של צה"ל, לאורך הגבול, כי היה ברור ששם ההתרחשות הראשונית, ושם אולי נפגוש את האויב, אבל ממש מה קורה, תמונת מצב, לאן הולכים, מה עושים, לא ממש. אנחנו מגיעים אל נקודת ה-90 מעלות בכביש 98, ליד מוצב 109, ושם יש מקום שנקרא מזבלה, כי פשוט מקונטרה שפכו שם את כל הזבל, שזה דרומית לעמדת האום. כשאתם רואים, מסתכלים על קונטרה, אתם רואים בתים לבנים, דרום על הזה,
ושם אנחנו מתמקמים. ובלילה אחרי 2 אנחנו מקבלים פקודת יציאה לכיוון מערב הלילה. עכשיו, התמונת מצב הייתה שפלוגת טייגר היו בה 10 טנקים. לי היו 2 טנקים, היה סמ"פ, שמו אבירם אברמוביץ', שהוא היה סמ"פ של אלי גבע קודם, ועבר אלינו ביום חמישי. לא הכרתי אותו. זאת אומרת, ידעתי שהוא קיים, כי ראיתי אותו בגדוד, אבל אני לא הכרתי אותו כי לא עבדתי איתו אף פעם. היה זמיר, היה דובי. בשלב הזה עם 2 טנקים, אחר כך הצטרף אליו השלישי, והייתה המחלקה השלמה הזאת, מחלקה 3 עם רוני לפבה. ולקראת הלילה, זמיר נותן פקודה, בגלל הלחץ שהיה על מוצב 110, שהוא טיפה דרומה, מוצב הבא אחרי 109, שהוא בדרך לאלוני הבשן שעולים בו שמאלה למעלה, ויש בו חלמוניות מאוד יפות בעונה ללכת לראות. הוא מוצב חודר. הסורים רצו על הגדרות. בכל מוצב כזה היה כוח של גולני, והיה מחלקת טנקים, 3 טנקים, של 188. הם לחמו בחירוף נפש, אבל המסה שרצה עליהם הייתה יותר גדולה מקצב האש והיכולת שלהם להתגבר. ואז זמיר שלח את מחלקה 3 עם הסמ"פ, עלו ל-110, אמרו לצוות, לחבר'ה, למפקד המוצב, להיכנס כולם פנימה, וביצעו אש על כוחותינו על הגדרות, והורידו את הלחץ מ-110. לקראת 3 בבוקר, בין 2 ל-3 בבוקר, התקבל מידע שיש כוח שנע מדרום לצפון על כביש 98 של היום, ציר רשת של אז. הוא נכנס בצומת קודנה ומשך צפונה. רוצה להשלים את הסיפור של הכרתי את השטח וידענו איפה אנחנו נמצאים. כשישבנו ביולי-אוגוסט, הייתי חניון מצטיין, 3 טנקים. מגיע אלוף הפיקוד, חופי, חכה, לבקר ברמת הגולן בחטיבה 7. ינוש מביא אותו לגדוד 82 אליי. אני הפלוגה היחידה שהייתה שם בקו בנקודה הזאת, והוא מגיע אליי לביקור. מטסטזים אותי לילה שלם על שולחן חול שמדמה את השטח, מה קורה אם הסורים פורצים? וחכה שואל אותי, אורי, הסורים פרצו כשהוא הגיע בבוקר. אני אומר לו, המפקד אין בעיה, יש לי 3 טנקים. טנק אחד אני שם על המורדות הצפוניים, טנק אחד מורדות דרומיים, הוא אומר לי, השלישי, אמרתי, הוא יתגבר בהתאם. סוג של ילד לא מנוסה מטומטם, שזאת תשובתו. ועומדים לידו אנשים מנוסים שכבר עברו את 67. כבר שרקו להם כדורים על הראש. כבר מבינים מה זה אויב. והנה אני עומד עכשיו לפני מערב לילה, לעצור חטיבת חוד, חטיבה 43 עם גדוד 211 בראש של דיוויזיה 9 הסורית. לא יודע שזה הם, יודע רק שיש כוח שנע, תכף אני אספר גם למה, ממה אנחנו יודעים. ולמחרת עוד הבנתי עוד יותר כמה חמור היה התפיסה או הגישה ש3 טנקים יכולים לבלום התקפה יזומה של הסורים. מזכיר חרבות ברזל? אולי. ועכשיו, אנחנו רצים דרום על כביש 98 ציר רשת, ומנסים להבין, מקצין אג"ם 188, בני קצין, זיכרונו לברכה, שנהרג יום למחרת, מנסים להבין כמה טנקים מגיעים, והוא אומר לנו 3 פעמים. פעם הוא אומר לזמיר, שאותו הוא מכיר, אתה חייב לעצור אותם, פעם שנייה אסור לתת להם לעבור, והבנו שיש 2 אפשרויות, אני לפחות הבנתי בקשר, או שהוא לא רואה ולא יודע כמה הם, או שהוא יודע ולא רוצה להגיד. זה 2 אפשרויות שישנם מלצל, כשאנחנו נעים על הכביש במהירות. עכשיו, מי זה אנחנו? זה זמיר, בוך סמל המחלקה שלי וצוותו, ואני. אלה 3 הטנקים שנעים דרומה. דובי פאוסט נשאר בצומת
כדי לנסות לקלוט את מי שיצליח לעבור אותם. כי לקחנו בחשבון שאולי יצליחו לעבור אותם. זמיר לקח את זה בחשבון. ומורידים את המחלקה בסרח מ"פ מ-110, ואומרים להם להתייצב על כביש 98 עם הפנים מערבה לכיוון מדינת ישראל, קנים מערבה, זה ההיפוך ממה שחינכו אותנו, כי הרי יורים לכיוון האויב בסוריה. והנה אנחנו רואים את צפת, רוני לפבר שהוא בן צפת, רואה את אורות צפת, והקנה שלו לכיוון מדינת ישראל. והם עומדים ואנחנו מבקשים אינפורמציה, וזמיר במקביל יורד לכביש, שם את הראש על הכביש, שומע את רחשי הטרקים, ממש כמו במערב הפרוע, חוזר לכלי, אומר להם לתפוס עמדות, שואל אותם מה הם רואים, כי הם ראו יותר מכם, היו דרומיים לנו 500 מטר, 600 מטר, ואומר להם, תגידו לי מה אתם רואים, והם אומרים שהם רואים טור ארוך מאוד על הכביש, שאין לו סוף עד קצה גבול הראייה, שדה הראייה. ואז אנחנו נערכים למערב הלילה, שבעצם מייצר את האות L האנגלית, האות הגדולה L, כשבצד האחד סרח מ"פ ומחלקה 3, ואנחנו מחכים שהם יגיעו אלינו. כשהם הגיעו אלינו למרחק של 200 מטר, ניתן את הפקודה, אני מרים זרקור, רק לי היה זרקור, שהרכבתי אותו מראש, זה אז אור לבן גדול של 60 סנטימטר קוטר, משהו ענק, שהיה ברור שברגע שאני אדליק אותו, אני מקום אור ואליי תתנקז האש, זה היה ברור. ולכן גם זמיר מיקם אותי מזרחית לכביש. בצומת, מה שנקרא צומת קטקומבה, זה הדרך שהיום שם נמצא אתר מורשת טייגר, עם כל ההדמיה וההמחשה, כולל הקשר המקורי, כששולחים אותנו אל הקרב. מי שיגיע לאתר יוכל ללמוד על מה שקרה שם, יש שם תצה מאוד ברורה, יראה לו את התמונה, יבין את תמונת המצב, בדיוק כפי שזה היה במקום האמיתי. מדליק את הזרקור, גם בוך וגם זמיר פותחים באש, באותו זמן במקביל הרביעייה שנמצאת דרומה לנו פותחת באש מערבה, הם משיבים באש לרביעייה, לסרח מ"פ ומחלקה 3, לא פוגעים ומושכים לשטח ההריגה שאנחנו תכננו, שזה שטח שכלוא בתוך האל, כל השטח הזה, שזה שטח ב-500 מטר בערך מאיתנו. המשמעות שכל פגז שאנחנו יורים פוגע, כי המסלול הבליסטי של הפגזים היה כזה שהוא פוגע בכל מטרה מעל 60 סנטימטר ו-600 מטר. ולכן גם אם התותחנים לא ממש דייקו בול, זה עבד. מה עוד עבד? ברגע שפגענו בטנק הוא נדלק. כשהוא נדלק, נהייתה לנו הצללית של הטנק שליד. וככה הצלחנו לחסל אחד אחרי השני, בקרב שנמשך משהו כמו שעתיים לקראת אור ראשון, ולקראת אור ראשון זמיר כונס גם את דובי שייק בצומת, ואנחנו עושים ניצול הצלחה לוודא בשטח הריגה, איפה שכל הפגרים של הטנקים היו, הסורים, אנחנו עוברים שם ומוודאים שהם לא יכולים לסכן יותר אף כוח אחר. משם אנחנו ממשיכים להמשך פקודות. כמה טנקים ספרתם שם? זהו, זמיר הכריח אותנו, אמרתי שזמיר היה באמת יוצא דופן. הוא גרם לנו לספור. היו שם 43 כלים, שמתוכם היו שם 60 כלים, שמתוכם 43 היו טנקים. זאת אומרת, זה יותר מגדוד 211 עצמו, היה שם כוח נוסף שכבר היה בזנב ונכנס פנימה. אנחנו סופרים אותם. הוא מדווח לינוש. וינוש, אותו ינוש, שבחודש אוגוסט אמר לו, לבקשתו של זמיר להתמנות להיות סגן מפקד גדוד, סמג"ד 82, אמר לו, אצלי לא תהיה סמג"ד. הוא לא העריך את זמיר. ואז באותו רגע אחרי מערב הלילה,
יאנוש שהיה אינטלקטואל לדעתי, שינה את דעתו מיד והבין, הודה בטעות שלו, ואמר לזמיר, טייגר, אני אוהב אותך. ולמעשה, מהרגע שהוא שיגר אותנו לתוך המערב הזה, ועד תום המלחמה, היינו ת"פ שלו. זאת אומרת, תחת 77, שהיינו מהרגע שהגענו בראש השנה, ועד שהתחילה המלחמה, בערך 5 שעות מתחילת המלחמה, איפשהו ב7-8 בערב, כבר היו קבוצת פקודות ישירות מיאנוש. זה היה מאוד קשה, משום שהוא הקפיץ אותנו ממטרה למטרה. וכשאני אומר 4 ימים סביב השעון, זה אומר, אתם יודעים שבשריון הכל מגיע דרך הקשר, באוזניים. אתה מקבל פקודת יציאה לכיוון מטרה מסוימת או יעד מסוים, תוך כדי תנועה אתה כבר מקבל את היעד הבא. הטירוף היה, אי אפשר בכלל לתאר אותו. קצב האש היה מטורף. כאן שוב נכנס העניין של אנשי הצוות. הנהגים שלהם היה אמצעי ראיית לילה, עזרו לנו באיתור מטרות. הייתה לנו הפתעה ענקית. אנחנו לא ידענו שיש טילים נגד טנקים שנקראים סאגרים. וזה מלמד, שאותי לימד לפחות, כבר מיד הבנתי, שיש דבר שנקרא הפתעה, הוא מופיע בכל מלחמה או בכל התקלות, אם אתה לא מזהה אותו מיד תמשיך לחפש אותו כי הוא ישנו. לא הכרנו את הסאגרים, הסאגרים היו 2 טילים שהיו במזוודה על הגב של כל חייל, כל לוחם. הוא נשכב מאחורי איזשהו סלע ועם ג'ויסטיק של כמו מחשב, שיגר לך עם כבלים את הדבר הזה מ-50-60 מטר. זאת אומרת, אתה צריך רמת ערנות מטורפת. אתה שומע כל שיח שינה. אתה רואה עם אישונים רחבים בטירוף. סביב השעון, במתח נוראי, בסטרס. ואני אתבטא, אני אומר, אני לא הלכתי לשירותים במהלך אותם 4 ימים. חוץ מלהשתין, כלום. אורי, אני רוצה רגע להחזיר אותך ללילה של המערב, שזה, כמו שאמרנו בפתיח, זה דבר שנלמד בצבאות העולם. מתי הרגשתם שעשיתם משהו גדול? באותו זמן לא הרגשנו את זה. אני בכלל, לאורך כל המלחמה, הרגשתי שאני עושה את מה שציפו ממני. והרגשתי שאני עושה את מה שאני מצפה מעצמי. זאת אומרת, כל מה שהתאמנתי, כל מה שהכנתי, האנשים שלי, הצוות שלי, המחלקה שלי, הפלוגה שלי, זה מה אנחנו יודעים לעשות ברמת קשיות הכי גבוהה. זה לא נוח, זה קשה, זה בתדירות גבוהה, זה רצף גבוה, מה שאתה רוצה. אבל לא הרגשתי שמשהו נוראי, זה. כן התרגשתי שהסורים בכלל נכנסו לתוך שטחי מדינת ישראל. איך הם מרשים לעצמם? איך הם מרשים לעצמם? אני בשלב הראשון, תכף בהתחלה, ואחרי 5 שעות, זוכר את עצמי בצריח, ממש עם דמעות של כעס. עומד ואומר, איך הנבלות האלה מרשים לעצמם להיכנס למדינת ישראל? מה עשינו? הרי לא עשינו שום דבר. לא פעלנו, לא עשינו פעולה שהיה צריך להשיב לנו, לא הכרזנו הכרזה, לא היה כלום, לא היה מניע. והנה הם מפתיעים אותנו ועושים את זה. זה משהו שהיה קשה לי מאוד לקבל. מזכיר לכם חרבות ברזל. שאלה נוספת שאני רוצה לשאול אותך. אתם יצאתם מהלילה הזה בלי נפגע אחד. כל הרמה בוערת באותו רגע. פצועים, הרוגים. ידעתם מזה? אנחנו לא ידענו את הכמות של הנפגעים. אני יכול להגיד לך שכשהגענו לנקודת מלא מחדש, שבו ממלאים גזים ודלק, שהייתה טיפה דרומה לאלרום, לפני העלייה למרום גולן, על כביש 98, על הכביש הראשי, אני תמיד ירדתי מהצריח והלכתי וישבתי על איזשהו סלע. התרחקתי. כי בפעם הראשונה שלא התרחקתי, התחילו להגיע כל מיני שמועות על מי מהחברים נפגע. עכשיו צריך להבין שמי שהיה בקו באותה עת, בזמינות מיידית למגע עם אויב, היו הסדיר. זאת אומרת, כל המממים שהיו ב-188, היו או מחזור מעליי, או במחזור שלי, או מחזור מתחתיי. זאת אומרת, שם אנחנו נמצאים, את כולם אני מכיר, אני במקרה לא ב-188,
אני במקרה ב7, ואני במקרה בפלוגת טייגר, פלוגה ג' של גדוד 82. אבל כלום, פתאום מגיעות שמועות, כבר מתחילות שמועות, אחרי הלילה הראשון מה קרה בדרום רמת הגולן. גדוד 82, שנע לכיוון דרום רמת הגולן, עבר קרבות קשים מאוד, באזור 116, 117, תל פארס, 111, 112, כל האזור הזה, גדוד 82 היה שם, מאחורי גדוד 53 של 188. להם, לשתי פלוגות שהיו פלוגות סמ"פ, זה היה נורא, משום ששתי הפלוגות האלה היו עם חיילים גיבורים ממש, שהיו אנשי נחל, שקיבלו הכשרה של צמ"פ, לא סיימו את הצמ"פ. מג"ד 82 שהגיע לרמת הגולן איתם ביום שישי. מי זה המג"ד? ברק, חיים ברק. ביקש מיאנוש לתת לו שבוע לסיים את הצמ"פים של שתי הפלוגות. זה היה יום שישי, למחרת ב2 התחילה המלחמה. המפקדים שהיו שם בפלוגות לא היו בפלוגות מבצעיות ולא החזיקו קו. הם לא הכירו את רמת הגולן. גם חיים ברק המג"ד לא הכיר. הסמג"ד של גדוד 82, גם הוא היה פנימיון, לוחם. הסמג"ד דני פסח הגיע לשם, היה עם פלוגה ד' של גדוד 82 של דני לוין. לחם ליד 116, מלחמה מאוד קשה. הטנק שלו נפגע, ועם חיילים נוספים ירד למטה, עלה אחר כך שוב למעלה, שבעיניי זה אומץ נפשי אדיר, לחזור חזרה ללחימה מהתופת הנוראה הזאת שהייתה שם בלילה, שהיה שם, כל ההנהלה נעלמה שם. כל ההנהלה של 188, כל מי שהכיר את השטח, כל מי שידע לכוון, להגיד מה לעשות, אתה בתור כוח שלא מכיר את השטח, מה אתה עושה? ירד למטה, הלך חזרה, ציוות את עצמו, הלך חזרה עם כוח שלו, של דני פסח, ונהרג אחר כך בקרב על נפח, כשהוא עלה. בעיניי מעשה גבורה אדיר, החזרה הזאת. והיו כאלה שחזרו, כולל איש צוות שלנו שחזר מסיבות כאלה ואחרות שאפשר לספר אותם, אבל ברמה שלומי קדוש חזר חזרה אחרי שהורידו אותו מהטנק שהוא היה בו, כי סמג"ד 77 עלה על סלע והטנק שלו הושבת, והוא עלה על הטנק של דובי פאוס שהיה בצומת קונטרה, והתותחן הזה מצא את עצמו, שלומי קדוש מיסוד המעלה, מצא את עצמו בשטח אחרי שהוא ניסה לחלץ את הטנק התקוע ולא הצליח, אסף עוד לוחמים, שומע ערבית בשטח של חיילים הכל פזור סורים, ומוביל אותם למטה לכיוון הכנרת והולך חזרה ומצטוות שוב אלינו, כעבור לילה. זה סיפור מדהים. אז היו דברים כאלה, אבל הם דברים עם כוח נפשי אדיר, לדעתי. ואחרי שאנחנו גומרים לספור את הטנקים, אנחנו ממשיכים לנוע בגזרה של עד הבוסטר, החרמונית, עמק הבכה. הלחימה במהלך היומיים האחרים הייתה בעיקר, קודם כל בשלב הראשון, בקשה של יאנוש לאתר את המאמץ העיקרי. עלינו לבוסטר, עוד בלילה, חיפשנו כבר בלילה הראשון ולא מצאנו, לא ראינו, לא יכולנו לזהות שום דבר שמבשר שהכוח העיקרי מגיע משם. לא היו מודיעין, לא היה חוזי, לא היה מזל"טים, לא היה שום דבר שנותן לך מודיעין, לא היה מודיעין לספר לנו מה קורה. המודיעין היה בעצם מדיווח של כוחות בשטח. כל מי שנתקל דיווח לאחור, העלו את זה על מפות והקמב"צים, ואיכשהו בנו תמונה. וככה במהלך יומיים עד שהגענו לקרב עמק הבכה. בערב, בלילה שלפני עמק הבכה, מצאנו את עצמנו פלוגת טייגר על הבוסטר. הבוסטר זה הצלע של 90 מעלות לעוז 77, איפה שהיום האנדרטה של גדוד 77. ב-90 מעלות האלה רואים שבשבות מצד ימין, יש שם רכס מתמשך, זה הבוסטר.
הבוסטר הזה למעלה, יש לו ירידה לקונטרה, כי מי שמדמיין, קונטרה נמצאת מאחוריו, זאת אומרת, דרומה לא. ואנחנו עולים על הבוסטר, ונתקלים בכוחות אויב, אבל קטנים מאוד. פה איזה BTR, נגמש או זחלם כזה, ופה זה, אבל לא משהו מסיבי שמפריע לנו מאוד. ואנחנו די חוסמים את הציר כדי לא לאפשר לסורים לרדת לכיוון קונטרה, כי יש שם ממש כביש ראשי שיורד אל תוך מרכז קונטרה. ועם אור ראשון, אני רואה שני מסוקים מגיעים ממזרח למערב, מעל עמק הבכה. כשאנחנו עומדים על הבוסטר ומסתכלים עם הפנים צפונה. וכמו נועל השריון, אנחנו פותחים בארגז אש ויורים מקלעים. עומד ינוש מאחוריי ואומר, אחד של טייגר, אתה לא פוגע. היה לו, דיבר כמו במף סתום. זה היה ממש זובור. איזה זובור יכול להיות יותר? בקרב, אתה כבר מביא מלחמה, אתה לא פוגע, שני מסוקים, אולי עם קומנדו, מנסים להיכנס ולהנחית אותם איפשהו באזור נפח, באזור המערבי לך, אתה לא פוגע. השניים האלה ממשיכים, ופתאום אני מסתכל שמאלה אחרי מספר דקות מועט מאוד, אולי 5 או 6 דקות, ואני רואה אותם חוזרים באותו גובה, באותו מבנה. לימים התברר לי שהם ניסו להנחית כוחות בנפח, לא הצליחו, ירו עליהם, והם חזרו. וכשהם חוזרים, אמרתי לשמעון סבח, התותחן האגדי שלי, אמרתי לטען, למסעוד אברג'יל, תכניס חלול לקנה. ואני אומר לתותחן, תיקח הסט של 4 מעלות, אל תשאלו אותי למה 4 מעלות, תחושת אצבע. שום דבר לא יודע לחשב, אין מחשב ירי, אין שום דבר שיודע לעשות את זה. אנחנו המפקדים נתנו את הפקודות בפקודות האש, להסתים במעלות, לאן צריך לראות, לתותחן. אני אומר לו, תסיט 4 מעלות, בעצם תחכה עם התותח שלך, שהמסוק יגיע אליך במרחק 4 מעלות, שגר אתה. המסוק ימשיך להתקדם, ואם נצליח אז הוא גם יפגע בו. אמרתי לו, אל תחכה לפקודת אש ממני, אתה רואה 4 מעלות, שחרר. הוא משחרר פגז חלול, אני רואה את הפגז חלול רץ אליו, ומפצח את המסוק הזה לשניים, נופל למטה באזור תל ג'ית, שזה התל שנמצא בחיבור בין ה-90 מעלות של עמק הבכה. ועולה עשן סמיך מאוד, שחור, כמו ששורפים צמיגים, לגובה של אולי 80 מטר. וידעתי שפגעתי בו. לימים, יש עוד איזה 4 שטוענים שהם פגעו בו, אבל אני אומר לכם שזה אני בוודאות. מסיימים את זה, ומקבלים פקודה, כי מתחילים לראות את הדיוויזיות הסוריות, נעות לעבר עמק הבכה. עכשיו, איך הדבר הזה נראה? בהתחלה אתה רואה נקודות שחורות רחוקות מאוד, שאפילו במשקפת אתה לא מצליח לזהות איזה טנק. זה משהו שחור כזה שנע לכיוון מערב. לאט לאט הם מתקרבים, ואתה מבין שזה טנקים. עכשיו, מג"ד 82 נפצע ביום ראשון. הסנג"ד שלו נהרג. גם כן, אמרתי, בעלייה לנפח. זאת אומרת, לגדוד 82 מג"ד סנג"ד לא היו. הפלוגות המשיכו לתפקד. אבל בגלל שלא היה מג"ד, החליט מי שהחליט להעלים את סיפור גדוד 82 מסיפור עמק הבכה. ומי שיראה עכשיו את הסרט שנמצא באלרום, יראה את הצבת הכוחות בכוכביות, מי נמצא שם, אין גדוד 82, אין פלוגות גדוד 82. כדי לספר את העובדות, היו שם 17 טנקים של גדוד 82. 10 של טייגר, שהגיע כמובן שלם כמו שהוא היה כל הזמן, ו7 טנקים של פלוגה א' של אלי גבע. כמה טנקים היו סך הכל של חטיבה 7 אחרי 4 ימי קרבות קשים מאוד, על זה בכלל אין ויכוח, עם לוחמים שהקריבו את חייהם לטובת העניין, אומר ינוש 25.
מתוכם אנחנו 17. גם אם יבוא האומר ויגיד, לא 25, היו שם 30, גם 30. 17 זה המון בתוך הכוח. כולם ירו, גם מהמקום שבו 77 היה, בו היה קהלני והפלוגות שלו. גם אנחנו שהתמקמנו על תל ג'יט, התל שמחבר את שתי הצלעות של עמק הבכה, הבוסטר ואיפה שהאנדרטה. תסתכלו, תראו איזה גבעה שעליה יש איזשהו מבנה כזה מחולות, זה תל ג'יט. לימים סיפר לנו יאנוש שהטייגר בלם את הציר המרכזי של המתקפה הסורית. אני, כשנלחמתי שם ועמדתי בתל ג'יט, לא ידעתי שזה מה שאני עושה. מה שמתברר שטופוגרפית יש ודי, מי שיסתכל על השטחים החקלאיים של היום, יש שם ודי שרץ כמו יתר במשולש, באמצע, רץ מכיוון צפון מזרח לכיוון דרום מערב, אל תל ג'יט. עכשיו, אם הם היו עוברים אותנו, המשמעות הייתה שהם היו עולים על הכביש, שהמרחק שלו הוא סדר גודל של 0.5 קילומטר, 700 מטר להגיע לצומת אלרום, ומשם עוד איזה 0.5 קילומטר עד נקודת מלא מחדש. מה שקרה לנו, וזה מה ששומעים בקשר, את זמיר אומר, נשארתי בלי פגזים. זה אחרי שאנחנו עוברים בקשר הפנימי בפלוגה, וכל אחד אומר, נשארו לי פגז אחד, נשאר לי 2 פגזים, 3 פגזים, וברור שאנחנו לא יכולים להמשיך, גם כי באש מקלעים אי אפשר לעצור טנקים. והטור הזה של הסורים, הטורים ממשיכים לנוע. וכל טנק שאתה פוגע, וכולם יורים שם, כל הכוחות, 77 ו-71 מאלה שהיו, ושרמנים פתאום מילואימניקים הגיעו, וכל מיני, לא משנה. כולם יורים, כולם פוגעים. אבל המסה הייתה כל כך גדולה, שכולם התרוקנו. אני מעריך שמה שקרה לי קרה גם לאחרים. מבקשים ללכת למלא מחדש, ויאנוש אומר, 15 שעה עד שיוסי בן חנן יבוא להחליף אתכם. אומר זמיר, אני לא אחזיק מעמד 15 שעה, כי הדבר הזה מתקדם. אומר יאנוש, אין ברירה. ואתה מבין, כי אתה בוטח באיש הזה. ומה שצריך להגיד על יאנוש. מבחינתי יאנוש, לכל אורך הדרך, הבנתי שהוא יודע מה הוא עושה. אני מכיר את התלונות, הוא לא ראה, הוא לא היה, הוא היה יותר רחוק, הוא היה מאחור, תמיד יש את אלה שיש להם מה להגיד. אני אומר כקצין לוחם בשטח, במגע הראשון תמיד, אומר, תמיד האיש דיבר לעניין, אני אפרט את זה יותר מאוחר בתוך המובלעת הסורי, בנקודות שזה היה מולי ישירות. ופתאום הסורים עוצרים, מסתובבים 180 מעלות וחוזרים מזרחה. זה מתחבר לנסיגה שלהם בלילה של המערב, כי הרי מישהו צריך לשאול שאלה, למה הם נסוגו? למה הם חזרו לתוך סוריה באותו לילה? 7 טנקים עוצרים דיוויזיה בעצם בתנועה, שהזנף שלה עוד נמצא בתוך סוריה. אם הם היו מחליטים לנסוע קדימה, כמה היינו פוגעים? בסוף הם היו מורידים אותם. זה קרה משני סיבות. אחד, שבספר שמוסטפא טלס, שר ההגנה הסורי, פרסם ונמצא בסטימצקי בתרגום עברי, מצפון תיפתח הרעה, הוא כותב שחטיבה עמדה מול חטיבה 43. הוא העריך אותנו כחטיבה, היינו 7 טנקים. הסיבה היא קצב האש והקטלניות, על זה בכלל אין ויכוח, לדעתי זאת הסיבה. והם תרגמו את זה לכוח גדול. ובדוקטרינה הרוסית, כל פעם שאתה נתקל באיזושהי בעיה, אתה הולך אחורה ועושה, מחשב מסלול מחדש. זה קרה בלילה הראשון, וזה קרה גם בעמק הבכה. הם הבינו שהם לא חודרים אותנו, לא יודע למה. עצרו, הסתובבו, הלכו אחורה. ובזה נגמר פרק של הבלימה. בימים אלה יושבים המ"פים אחרי 52 שנה, והמג"ד, חיים ברק, ומ"מים, ובעצם משחזרים את הקרבות של רמת הגולן,
של גדוד 82, ומספרים בעצם פעם ראשונה את סיפורו של הגדוד הראשון של השריון, שלחם בכל מלחמות ישראל. ומעלים את זה על ספר, ומעלים את זה באתר, שיעלה לאוויר, אני מקווה, בחודשים הקרובים. הספר הזה לא בא להלקות באף אחד, אבל הוא בא כן לספר את הסיפור של התפקיד המרכזי שהיה לשלושת הפלוגות, א', ב' וד', בדרום רמת הגולן, בשלב של המתקפה הסורית המסיבית על דרום רמת הגולן שנפלה, וכבר בלילה הראשון טנקים סורים ברמת מגשימים בתוך היישוב וכו' וכו'. ממש מזכיר חרבות ברזל, שדרות, נתיבות, ומספר את הסיפור של פלוגה ג' שלא הייתה בדרום רמת הגולן, אלא בגלל שחילקו בלילה הראשון את רמת הגולן לשתיים, גיאוגרפית, וכל מי שהיה בחלק הגיאוגרפי מצפון לגבול הזה, נשאר ת"פ7 ותחת פיקוד 7, וכל מי שדרום על אלוני הבשן נמצא תחת 188, פלוגה ג' של טייגר נשארה תחת חטיבה 7. אבל גם פלוגת טייגר, גם הפלוגה של אלי גבע פלוגה א', גם הפלוגה ב' של צ'סנר, 3 פלוגות שהגיעו לקו הגמר בהפסקת האש ב-19 לחודש. כולן. 2 תחת 7 ו1 תחת 679. זה לא משנה, אבל כאורגן הפלוגות היו שם. ולכן 82 היה שם. קרה לו מה שקורה במלחמה. ואנחנו ראינו את זה גם במלחמה האחרונה לצערנו. אחד הדברים שמאפיינים מלחמה זה שההנהלה נעלמת. ההנהלה יכולה להיעלם בגלל קצר בתקשורת, סייבר, יכולה להיעלם כי היא נפצעה חלילה ופונתה, ויכולה כי חלילה היא נהרגה. פתאום אתה קורא ואף אחד לא עונה, לא משנה למה, אין לך תשובה. מה זה כן מלמד? שאתה ביחידת היסוד כפלוגה, חייב להיות כמשק כמעט סגור, ערוך לשעות ואולי ליום ואולי ליום וחצי, עד שהספינה הזאת, או הנושאת מטוסים שנקראת צה"ל, מתיישרת חזרה אל עבר היעד העיקרי. לוקח זמן להתארגנות, ראינו את זה גם עכשיו בחרבות ברזל, זה טרי מאוד. זה כמה ימים שאתה מתארגן, אתה לא יכול אבל באותם ימים להפסיק להילחם. אתה ממשיך להילחם, השעון ממשיך לרוץ. ולכן, אם הכלים שלך לא קשירים, האנשים שלך לא קשירים, אתה לא יודע מה אתה עושה, או לא, בכלל, הסיפור של אומץ, אין לו שום קשר לפחד. האומץ זה היכולת שלך להתגבר על הפחד, אבל עושים דברים בחוכמה. דוגמה, בלילה הראשון, בארטילריה הנוראה הזאת של מ-2 בצהריים של תחילת מלחמה, כל השטוצרים של רמת הגולן נפגעו. שטוצרים זה מרכזי מים שמחברים את המים לשטחים החקלאיים. לחץ מים אדיר. נהיו שם מזרקות בגובה של 60 מטר, מראה מרהיב. אבל מה קרה? הם הרטיבו את האדמה השחורה הכבדה. ומי שנכנס מתחת למצפור של קונטה, לשטח הזה, הוא טבע שם ונשאר שם והיה צריך לחלץ אותו. אנחנו שנדרשנו לחצות את זה לא חצינו. עשינו סיבוב מעבר לאביטל, וירדנו מאזור צומת ברום גולן, ורצנו לכיוון הבוסטר. אז לקח לנו עוד 5 דקות, אבל כולם הביאו, כולם היו, כולם הגיעו. זאת אומרת, צריך לעבוד בתבונה ובזהירות ולהצליח. נכנסים לסוריה, לילה קודם אני נכנס לטנק של הצריח של דובי ואומר לו, לא בא לי. לא בא לי להיכנס. אני תחון מרגיש אבק. גמור, 4 ימים האלה ללא שינה, ללא זה, גמרו אותי. והתפללתי שגולדה, הייתה שמועה, גולדה צריכה להחליט אם נכנסים או לא נכנסים לסוריה. ראש הממשלה. ודובי באדישות שלו, דובי פאוסט אומר לי, נחכה לבוקר, נראה מה יהיה. ואנחנו מקבלים יום להתארגנות,
וב-11 לחודש אנחנו נכנסים לתוך סוריה. ואני בטנק השביעי שנכנס בכוח בציר המרכזי, וכאילו העבירו לי מתק לאוטומט מחדש, כאילו כל ההתלבטות הזאת לא הייתה. רצים במהירות, נתקלים פה ושם, ומגיעים לנקודה המזרחית ביותר שנקראת חרפה. הנקודה הזאת גם מתדלקים. מגיע רכב תדלוק, ולידי עומד יוס אלדר, שאחר כך היה קצין חינוך ראשי, סיים כתת אלוף. הוא היה מג"ד 75, מג"ד החרמש, שהם לא טנקים. חיל רגלים משוריין. ואני אומר לו, תפלדה. מאיפה אני מכיר את יוס? הרי כמ"מ, מג"ד, מה יש לי? מג"ד בגדוד אחר. זה הגדוד השלישי של חטיבה 7. הסיפור היה שבלילה הרביעי, ממש לפני יום ההפסקה, או ביום ההפסקה בלילה, אני כבר לא זוכר אם זה או הלילה ההוא, מגיע אליי זמיר ושוב פעם בסרקזם אומר לי, 10 דקות מגיע אליך יוס, תלמד אותו טנקאות. ואני מסתכל עליו, כאילו, מאיפה באת? כאילו, מה הסיפור? 10 דקות מגיע יוס. אני מכניס אותו לטנק עם הצוות שלי, ואנחנו מסתובבים באזור מרום גולן, משהו כמו, אני יודע, 3 שעות, ומנסה ללמד אותו ניהול צריח וצידודים וטובה ושליטה בין הצריח לבין החלק התחתון של הטנק, הטובה. הבן אדם הולך לאיבוד. אבל הוא מספיק נחמד ואמיתי, אמרתי לו, תשמע, תיקח לך איזה סחר פה, איזה מישהו, שים אותו בתא טנק קשה, שינהל את הטנק, אתה תנהל את הכוחות. מה הסתבר? הייתה החלטה של ינוש לתת לו טנקים, להפריש טנקים לטובתו ולהפוך אותו למפקד מסגרת. בצדק, מפקד מסגרת שנכנסת לתוך סוריה למובלעת עם טנקים. והוא מגיע לנקודה שאני מגיע, ועכשיו אני בחרפה, הנקודה המזרחית ביותר, שאחרי יש דבר שנקרא לג'ה. הלג'ה, יש לג'ה קטנה ולג'ה גדולה, הצפונית היא הקטנה ששם אני נמצא. בלג'ה הזאת, מה זה? זה כמו אדמת ירח, כמו התמונות מהירח. זה לבה שהתקשתה בגובה 30-40 סנטימטר, מה שמסמל אותה אין באווירות. יש לה שביל אחד שנכנס ושביל אחד, אותו שביל יוצא. אין תמרון. ואני מגיע לשם, ויוס מתדלק, ואני לוקח את זרנוק התדלוק אליי, אחרי שהוא מסיים, ואין דלק במכלית. אומר זמיר, אתה תישאר פה, בבוקר אני מושך אותך, הוא קיבל פקודת תנועה דרומה לכיוון תל שמס. טיפה דרומית לנו. מהרגע זה ואילך, אנחנו עצמאים. בשלב הראשון, 3 ימים הראשונים, נמצא איתנו הסח"מ פ'. לאחר מכן אני ממשיך לתפקד עצמאית כמחלקה שם. ת"פ, גדוד 17, בסיס האימונים החילי של גולני. המג"ד דוביט קץ, שנהיה הרל"ש רמטכ"ל אחר כך. ואנחנו נכנסים לילה ראשון ולילה שני לתוך הלג'ה, ועומדים בנקודה שנקראת 938, נקודת נ"צ. רפול קיבל החלטה שזאת נקודה ממש בתוך הוא רצה שם שליטה, שכשיגיע שלב הפסקת האש והמשא ומתן, דגל ישראל יהיה שם. אז אנחנו נכנסים, יוצאים לקראת בוקר, מתארגנים במהלך היום, וחוזרים. ביום השני, עכשיו רגע, מגיעים לשם, כשנכנסנו לתוך המובלעת, אני מחפש במפה שלי את החלק שעכשיו נכנסים. אני מגלה שהסמל מבצעים, הוא קיפל חלק מהמפה בחלק האחורי, אני פותח אותה, אבל היא מגיעה עד חרפה. מה שמזרח הצפונה, אין מפה. זאת אומרת, מחרפה לג'ה אין לי. אני נכנס פנימה, ביום השני, במהלך היום, אנחנו עומדים בצורה מאובטחת עם הטנק שלי, עם קנה לכיוון צפון, לכיוון מזרת בג'אנט, שזה העיירה לפני שהם מתחילים לטפס לדמשק, מרחק 40 קילומטר, ממש קרובים לדמשק. ושם נמצא אלי גבע עם הכוח שלו, ואני רואה ויליס מגיע, ואני פחדתי מאוד בקומנדו סורי שמגיע בכל מיני תצורות, ואני שם את התותחן שלי על.
והוא צועק לי כי הוא רואה בהגדלה דרך העדשות שלו, שיש שם לוחית זיהוי ישראלית. ואני אומר לו, חדל, אתה לא יורה, והרכב הזה מגיע ויורד ממנו מי שאני מזהה מאיר הר ציון. הוא יורד למטה בכל צרות שלו, מסתכל עליי בצריח, אומר לי, בוא בחור, ככה, בוא בחור. אני יורד למטה, אומר לי, אתה יודע מי אני? אז אני יודע, אני קראתי את כל הספרים שלו כשהייתי נער, מכיר את התמונות, אי אפשר להתבלבל. הוא אומר, אתה מכיר פה, אתה יודע איפה אתה נמצא? לא רציתי לבייש אותו, מאיר הר ציון, מגדולי הסיירים של המדינה הזאת. אמרתי לו, בוא תסביר, הוא פותח מפה, לי אין מפה. הוא מסביר לי איפה אני נמצא. מסיים, הוא אומר, הבנת? אני אומר לו, כן. הוא אומר לי, אוקיי, נכנס חזרה לווילי שלו וממשיך לנדוד בין היחידות. בלילה הרביעי או החמישי, לקראת בוקר, אני עושה את הצרכים שלי בתוך הטנק, מסתכל דרך הפריסקופים, ורואה RPG עם מטול, מרחק של אולי 15 מטר מהטנק. חדש לגמרי, ממש מהמדף. ידעתי שהקומנדו הסורי היה. חוזר חזרה לחרפה בבוקר עם אור ראשון, ניגש לדוביד קס למגד, אומר לו, אני לא נכנס יותר בלי חיפוי של אנשי חי"ר. אומר לי, למה? אמרתי לו, תשמע, הטנקים לא יודעים להילחם בחוליות קומנדו שמגיעות, זאת בעיה, אני צריך כוח חי"ר שבא, הוא אומר לי, אין לי. אמרתי לו, אז אני לא נכנס. אז הוא אומר לי, אתה מסרב פקודה? אמרתי, אני לא מסרב פקודה, אם אתה עומד על זה, אני אכנס עם תותח במצב ציפה, אני נוהג בטנק, הצוות שלי לא נכנס. הוא אומר לי, למה? אמרתי לו, משום שאני לא הבאתי אותם חיים עד לפה כדי לשחוט אותם. המשמעות שהמחלקה שלי תשחט שם. ואני לא הבאתי אותם עד לפה חיים ובריאים כדי שישחטו. במילים האלה. הוא כנראה סיפר את זה לרפול. רפול, מפקד אוגדה, חוזר אליי, אומר לי, אחד של טייגר, מה הבעיה? מה הבעיה? אמרתי לו, את אותו דבר בקצרה, אני לא הבאתי אותם עד לפה. אומר לי, תן לי 3 קטנות. אחרי זה 7 דקות, חוזר אליי דוביד קץ, אומר לי, יש כוח שיכנס איתך. ובלילה נכנס איתי הכוח. אבל גולני כמו גולני, מדברים, עושים רעש בתוך הזחלם שלהם, בלגן. נכנס אליהם בקשר, אומר להם, תראו, עוד ציוץ אחד שאני שומע, אני יורה בכם. זאת האסכולה של זמיר, כן? שלא נתבלבל בעניין הזה. חוקים בזמן לחימה הם קפדניים מאוד. לא יהיה פה שקט, אני מחסל אתכם. ונהיה שקט. אני חוזר בבוקר לחרפה, ואני רואה שם את בן דודי, סמל בגולני, מקיבוץ דפנה, חיבוקים, זה בן דוד שלי, גדי כהן. אני בא לגדי, אני אומר לו, מה אתה עושה פה? הוא אומר לי, אני פה בגדוד 17. הוא אומר לי, איזה לילה. אמרתי, מה קרה? הוא אומר, אמרו לנו להפתח טנק שהיה שם בפנים. ההוא צעק עלינו, רצה להרוג אותנו. אמרתי לו, תירגע, זה אני. זה סיפור שרץ במשפחה. אחד הרגעים היותר קשים שהיו לי שם, ואני כן רוצה לספר את זה בהקשר של ינוש. אנחנו שם סבלנו מהתקפות של חיל האוויר הסורי. הוביל אותם מטוס כחול. אני כשכתבתי את הספר, כתבתי ספר שנקרא כאן אחד של טייגר, שנמצא בתוך האתר של לטרון. אם תיכנסו גדוד 82 פלוגת טייגר, לחיצה יש לכם PDF של הספר. תוכלו לקרוא אותו עם החוויות שלי, מי שרוצה. ואני לא כתבתי על המטוס הכחול הזה, כי חשבתי, אולי אם אני אכתוב דבר כזה, יגידו שאני מפנטז. מה מטוס כחול מוביל מטוסים סורים כדי לעשות בזים לתקיפה? כאילו מוביל אותם בניווט, מנווט עבורם להגיע. עכשיו, זה קרה כמה פעמים. הם ירו עלינו וריקטו אותנו. לימים גיליתי שאיש תותחנים, בגלל האינטרנט, כתב על המטוס הכחול הזה. היום אני יודע שהוא אמיתי, שהוא באמת היה, והוא הוביל אותם. כנראה טייס רוסי שהוביל אותם.
הבאזים שלהם והריקות היו נוראים. אתה עומד במקום עם 53 טון, טנק, צנטוריון, שמתנדנד כמו קופסת גפרורים, כמו רעידת אדמה, אבל מדפים סגורים, לא יכול לקרות שום דבר, אלא אם כן תחטוף פגיעה ישירה מאיזו רקטה כבדה. וכל הזמן אני שואל את בוך, הסמל שלי, 1ב', הוא אומר לי בסדר. וככה אנחנו מגלגלים, ועוד בז, ועוד בז, ועוד בז, ועוד בז. אמרתי די, אני מתקשר ליאנוש ואני אומר לו 20 כאן אחד של טייגר, אני מבקש סיוע אווירי. הוא אומר, אין לי חיל אוויר. אלוהים יהיה איתכם. עכשיו, אני מרצה בהרבה מאוד קורסים, בכל הרמות, מ"פ, מג"דים וכו'. תמיד פוערים עיניים ואומרים, איזה מין תשובה הזאת של מפקד, אלוהים יהיה איתך. צריך לגזור מזה משהו אחר. זאת אמירת אמת. הוא לא אמר לי, עוד רגע יגיעו, עוד 5 דקות יבואו. הוא השאיר אותי סוברני לקבל החלטה מה לעשות. כדי לשמר את הכוח שלי תחת התקפה אווירית קשה מאוד, וזה התקפות שחזרו על עצמם. לא רק עלינו, זה ירדו על כל הגזרה. ירדו גם על אלי גבע במזרח בית ג'אן, ירדו על החלק הדרומי יותר. הם ריקטו את כל האזור. אבל זה נורא. אבל מצד שני, הייתי עצמאי מאוד לקבל החלטה. אני נשאר במקור, אני חוזר לעיירה נחרפה, אני מנסה לזוז קצת, אני מנסה לעשות משהו. זה דבר ראשון. דבר שני והאחרון שאני רוצה לספר. לא הייתה לי מפה שם, כמו שסיפרתי. היה שם קצין טיווח קדמי שעמד על אחת הגבעות שמתחילה להתרומם לכיוון דמשק. אמרתי, דמשק היא הנקודה הגבוהה ביותר. ומתתי להוריד אותו, ואני לא היה לי טווח. הוא היה משהו פה 5-6 קילומטר ממני, ניסיתי לראות עליו מכל הכיוונים האפשריים, לא הלך, לא הגעתי אליו. ממש יריתי כמעט כמו תותחנים, בזווית כזאת, לא הגעתי. ואז ביקשתי מיאנוש, ברשת החטיבתית, סוכריות, שזה ארטילריה, קני תותחים. זה היה הקוד. הוא אומר, אין סוכריות. שומע אותי, יוסי קורן, לימים, אז נקרא קרוביצקי, שהיה איתנו ביחד בבה"ד 1, מזהה את הקול שלי המנזר, ואומר לי, האם סגל? אני אומר לו, חיובי. הוא אומר לי, יש לך 4 לדקה. עכשיו, אין לי איך לכוון אותו. אמרתי, תן פגז ראשון, אני צריך תיקון. אין כאילו, מה? שולח פגז ראשון לפי הערכה שלי, מתחיל לתת לו תיקונים, מחסל את הדבר ונהיה שקט. האחרון לחסל היה בקצה השני של הלג'ה, באותה נקודה שאני הייתי, עמד T-62, שזה הטנק הכי חדי שיש, הוא ישב בתוך מטע בננות, וניסה להוריד אותי. ואנחנו כל יום נלחמנו אחד בשני, כמעט כל היום. כל כמה דקות מישהו מוציא פגז. ואני לא פוגע בו והוא לא פוגע בי. אחרי המון זמן קיבלתי החלטה שאני יורה עליו פגז מאיך שיש לו מסלול בליסטי כזה, כמעט כמו פגז של תותחנים, ואני מוריד אותו. עמדתי בצריח והצדעתי לגיבור. לאחר מספר ימים, אני עושה כנוס לנפח, הולך בשביל כדי להיפגש עם הפלוגה, כי הם היו בנפרד בחלק הדרומי, אני בחלק, זה הסיפור שלא סופר, כל הקטע שלי בתוך המובלעת של מחלקה אחת לא סופרה בשום מקום בסיפורי חטיבה 7, כולל בספר של על קצה גבול היכולת. אף מילה לא מוזכר על הפרק הזה, כאילו לא היינו קיימים. ואני הולך בשביל, ואני מרגיש מכה בעורף, וזה קהלני. הוא אומר לי, סגל, אם יש דבר שאני לא מצטער עליו, זה שלא שלחתי אותך להיות קצין חביות. זה ככה... לא, הוא שלח. הוא שלח. לא, שלא בוצע העניין. שלא בוצע. כן, לא בוצע העניין. רציתי לשאול אותך כאן, אולי, רגע, אורי, סיפרת שניהלת דברים בתוך המלחמה עם המח"ט. אתה מדבר ישירות עם מח"ט, לא מקובל. זה הרבה יותר חמור מזה.
אני תוך 3 ימים הייתי כמעט מג"ד. מדוע? כי אחרי יום קראו לי לקבוצת פקודות במזרת בית ג'אן, עם מפקד חטיבת גולני, שזה היה המפקד השלישי, אחרי 2 עליות לחרמון, שזה היה אורי שמחוני. הוא גם זה שדאג לי לדרגת סרן, שהעלו בדרגות בדצמבר של 73, העלו בדרגות של מלחמה. לא היה מי שימליץ עליי, לא הייתי עם זמיר. הוא המליץ עליי וקיבלתי תוך יום את הדרגה, קיבלתי סרן. והייתי אצלו, ואני הגעתי לשם, אז התיישבתי בשורה 5ית או 6ית. היו כיסאות פלסטיק מתחת לרשת. והוא רואה אותי, הוא אומר לי, טייגר, טייגר. אמרתי לו, אני אחד של טייגר. הוא אומר לי, טייגר, טייגר, בוא, שף, שורה ראשונה. והתחיל לתת קבוצת פקודות, ואני מסתכל על הלוח, ואני רואה כל מיני סימונים, שלימים כמובן שבגרתי, אני מבין, שזה סימונים, איפה גדוד, איפה פלוגה של האויב, איפה זה, מוצבים, ציורים, פלוסים, כל מיני דברים. התחלתי ללמוד את הסימנים האלה, בקקה שאתה לא לומד אותם, אתה יודע שהם קיימים, אתה לא לומד אותם, אתה לא מתרגל אותם. כי אתה לא ממש חובר לכוחות אחרים, זו פעם ראשונה שלמדתי לחבור. אני קיבלתי טנקים שנשארו מהעלייה השנייה לחרמון, הופיעו בחרפה, שמו אותם ת"פ שלי, עד שאבנר זעירי הגיע ולקח אותם. הם היו, אני לא יודע, יום או יומיים אצלי, הייתי מ"פ ישיבת טנקים. כי לא היה להם קצין, לא היה להם אף אחד. אבל אחרי זה, כשהגעתי לנפח, יצאנו לחופשה. בחופשה הראשונה, לא ראיתי אור אדום כאן ברחובות, נכנסתי עם הרכב שלי, נכנס בי רכב מגויס. אני נסעתי באדום, הוא נסע בירוק, פיצח את הרכב, השאיר אותי עם כיסא מפלט. ירד לי הפרופיל ומכאן נגמרה הקריירה שלי בשריון. ועברתי לאמן ולחתונקה באקה. הייתי שם ראש מדור תכנון וסד"כ. הייתי אחד מאלה שכתבו את הפרק של התוכנית הרב-שנתית הראשונה בכוח אדם של צה"ל. היו תפקידים מעניינים מאוד. בגיל 31 פרשתי מהצבא, לא רציתי לחכות 9 שנים לפנסיה, אז יצאו בגיל 40. הייתי רב סרן שהגיע לפרקו. באתי לראש המחלקה, שהיה חנוך מילוא, זיכרונו לברכה, שאז היה קצין השלישות של הגייס. הוא היה עכשיו ראש המחלקה של מחלקת התכנון באקה. ואמרתי שאני רוצה ללכת, הוא אמר לי, בוא נעלה לראש האקה, תקבל סגן אלוף. אמרתי לו, גם אם תוותרו על הסגן אלוף, אני אקבל אלוף משנה מנצנצים. ואז הוא אמר לי, מה זה אלוף משנה מנצנצים? אמרתי כזה שקווה ונכבה. ככה במילים האלה, אני הייתי מוחלט לגמרי שאני עוזב את הצבא. לא רציתי להישאר בצבא. ויצאתי לחיים אזרחיים. התחלתי כאיש מחירות, אחר כך מהר מאוד כמנהל מחירות של חברות לציוד מכני. לא היה לי שום מושג שהתחלתי מה זה הציוד המכני הזה, אבל הבוס הראשון שלי, שמו היה ירדן ברמס, הוא שלח אותי לארצות הברית. עשיתי שם חודש קורסים, חזרתי לארץ, הייתי איש מאוד מיומן, מאוד אסרטיבי, במחירות הגעתי להישגים מאוד יפים. לאחר מכן היה לי פרק היה לי 3 חנויות ברשת באג של מחשבים, זה ההתחלה של הרשת, שעוד מי שניהל אותה היה בחור בשם איירה רוזנפלג, היה איש מאוד מיוחד שהגיע מגרמניה וחלם על הרשת הזאת, היה איש עם דמיון מטורף, עם חיפושיות ועניינים, והיו לי חנות אחת ברחובות ו2 בירושלים, במדרחוב ובבית הכרם. לאחר מכן, אחרי שסיימתי את זה, נהייתי מנכ"ל עיריית רחובות 5 שנים. כל פרק כזה בערך 5 שנים עשיתי. נהייתי מנכ"ל עיריית רחובות במהלך 5 שנים. ואחר כך נהייתי בעלים של חברה שאני הקמתי עם עוד 2, עם עופר מרגלית, שהיה ראש ענף נפגעים בצה"ל והשתחרר. ורציתי להיכנס לעולם הנפגעים. אפשר לחקור למה, אבל זה מה שהיה. וגם את המילואים שלי עשיתי 30 שנה במערך הנפגעים, שזה סיפור בפני עצמו. אמרת 3 שותפים, מי יהיה השלישי? השלישי היה חן קוגל, שהוא היום ראש המכון לרפואה משפטית, דוקטור חן קוגל. והקמנו מחלקה לרפואה משפטית שחן קוגל עמד בראשה, שמאוד מאוד הצליחה ושרתה את כל העורכי דין הפרטיים, הפליליים וגם האזרחיים
במנגנוני חבלה, איך נגרם, למה נגרם. ומחלקה שבראשה עמד ראש מחלקת בריאות הנפש לשעבר בצה"ל, פרופסור חיים קנובלר, שהקים מערך שתומך בתביעות של לוחמי צה"ל ל-PTSD. צריך לזכור שבתקופה ההיא זה היה עם תודעה מאוד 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 נמוכה וקשיים אדירים. לשמחתי הדברים הולכים ומשתפרים. כשחן קוגל זכה במכרז להיות אחרי פרופסור ריס, ראש המכון לרפואה משפטית, המחלקה הזאת נסגרה כי אין רופאים משפטיים במדינת ישראל. ולא חשוב מה הסיבה, אבל אין. ונשארתי עם המחלקה הזאת, שעד עצם היום הזה עושה עבודה מצוינת בסיוע לאנשים עם PTSD. בלי קשר לזה הקמתי את העמותה יחד עם שלומי ציפורי, שהיה קצין החימוש ואצלנו בגדוד, וגם היה, הוא עדיין עורך דין בעל שם מוביל בתחום של תביעות מול משרד הביטחון. הקמנו עמותה שנקראת העמותה לקידום נפגעי תגובות קרב, שהמטרה שלה הייתה לא לטפל באנשים פרטיים, אלא ללכת על נושאים עקרוניים. הגשנו 2 בג"צים שבהם ניצחנו. אחד, הפסקנו את המעקבים אחרי הלומי הקרב, שזה היה סיפור נוראי, כנסו לאינטרנט, תמצאו שם סיפורים בלי סוף. הדבר השני שהצלחנו לעשות, זה שמשרד הביטחון ירד מהעניין של תקופת ההתיישנות 3 שנים. הם עשו 3 שנים על PTSD בדיוק כמו על כל פציעה אחרת. נקטע לך יד, אתה יכול לתבוע רק 3 שנים. אחרי 3 שנים, אתה כבר לא יכול על פי חוק לתבוע. אולי יש דרך עקיפה, אבל ברמה העקרונית. ב-PTSD, אחד המאפיינים שההתפרצות היא לפעמים מאוחרת. 2, שאנשים עד שהם מכירים במצב, עד שהם יכולים ללכת לטיפול, עד שהם מגיעים לשלב של חוות דעת והבנה ואבחון, זה כבר עובר את 3 שנים, ואז הם כבר לא יכולים להגיש יותר תביעות. אם הם עושים את הטעות הכי גדולה, הם הולכים להכרה של הביטוח הלאומי, ואז מי שמוכר על ידי ביטוח לאומי לא יכול להגיש תביעה למשרד הביטחון. זאת אומרת, פה גם הרפואה, ברפואת המשפחה, קצת תרמה לנזקים במרכאות שלכאורה יכולים היו לקרות לאנשים, על ידי זה שהכווינו אותם בתום לב, רופאי המשפחה, לכיוון ביטוח לאומי. כשהוא לא ידע שביטוח לאומי כשיכיר בו, ובצדק מכיר בו, הסיבה היא בכלל נעוצה בזמן המלחמה, או באירועים שהוא היה, ושזה עקב ותוך כדי המלחמה קרה לו, אבל ברגע שביטוח לאומי הכיר בו, הוא כבר לא יכול ללכת למשרד הביטחון. אז גם את זה עשיתי. פרויקט החיים שלי זה האתר למורשת טייגר, שאני ממליץ לכל מי שרואה את הסרטון עכשיו, לפגוש אותו ברמת הגולן. האתר נמצא 2.5 קילומטר צפונית על כביש 98 הראשי, שחוצה את כל רמת הגולן, מלמטה, מחמת גדר ועד החרמון, וצפונית לאלוני הבשן, 2.5 קילומטר, גם בווייז, אתר מורשת טייגר או אתר טייגר, תגיעו לשם. האתר יודע לספר לכם את הסיפור גם אם אין מדריך, גם אם אין שם אף אחד. הוא אתר חינמי, הוא מונגש גם לעיוורים, כי יש שם הכל בשמה. הוא גם מונגש לחרשים, כי יש שם הכל, יש שם תצה שמדמה את העניין, ואפשר להבין מה שם קרה, ויש שם לוח של את הסיפור. ויש שם גם מערכת של לחצן, של מסבירן, שמסביר חוץ באנגלית וחוץ בעברית מה קרה שם, את סיפור המעשה, יש לחצן של רשת הקשר האותנטית, שזה משהו מאוד היסטורי, כי אין אותו, וזה משהו שהגיע מהארכיון בקושי רב שהצלחנו להשיג אותו, שבו בעצם אומר מפקד האוגדה רפול ליאנוש, תשלח כוח משנה שלך לבלום במקום שעשינו את המערב, כוח שמגיע וכו' וכו'. אומר לו יאנוש, אין לי כוח כזה. אומר לו רפול, אז תשלח אפילו יחידת משנה של משנה של משנה. במונחים של קשר ושל שריון, זה אל תשלח גדוד, אל תשלח פלוגה, זרוק מה שיש לך ביד, זרוק לשם. כי את זה צריך לעצור. ואז מקבל זמיר מיאנוש פקודה
לנוע לאזור הזה, ואז מתרחש המערב שמסופר היום. אנחנו מרצים את הסיפור הזה לקבוצות מחו"ל, לקצינים מחו"ל, שמגיעים בית ספר לפיקוד ומטה. בצבא הבריטי עשינו, צבא האמריקאי, צבאות אחרים שאני לא יכול לנקוב בשמם, אבל עשינו דברים, ואנחנו עושים את זה, גם בעברית, גם באנגלית, בהתאם לצורך. עדיין החבר'ה שלנו במצב שיכולים להגיע ולעשות שם גם הדרכות, ואפשר באתר שנקרא Tiger Force, tigerforce.com, ייתן לכם את האתר, את הנגישות, איך מגיעים, טלפון לקשר, כל מה שאתם צריכים. האתר הוא אתר תיירות מאוד מטויב. הוא נעשה פרי עבודה של משרד הביטחון, וצריך לציין פה את האנשים הטובים במשרד הביטחון, את אריה מועלם, ראש אגף הנצחה ומשפחות, את כל האנשים שלו שעשו את העבודה הזאת ממש, נתנו את הנשמה שלהם, עשו את זה במסגרת 50 שנה במלחמת יום כיפור. המועצה האזורית שהסכימה לתהליך, זה היה תהליך של 7 שנים, מ-2016 עד 2013. וקרן הקיימת שמתחזקת את זה עד היום, מנהל המחוז שלה, מנהל מרחב גליל וגולן, והיערן של הגולן, שהוא איתמר מקדיש את כל זמנו ומרצו לתחזוקת הדבר הזה. יש כבר עצים שעוד מעט ייתנו גם צל, זה ייקח קצת זמן, אבל ייתנו גם צל. ובגדול, האתר הזה נחשב אולי לאתר הדגל של כל הגופים שתרמו להצלחה שלו. משרד הביטחון, קק"ל, מועצה אזורית. מי שחתום על הטנק זה ראש המועצה היוצא של מועצה אזורית גולן, חיים רוקח, שעזר לנו מאוד עם ועדת המורשת של המועצה, עם מהנדס המועצה, שבאמת שעה ימים כלילות, והם הסכימו לכלול את האתר הזה, למרות שאין לנו חללים, במסגרת שיפוץ האנדרטאות שעשו ל-50 שנה למלחמת יום הכיפורים. יום לפני חרבות ברזל, ביום חמישי, 5 לאוקטובר 2023, ברוב עם, 400 איש, אלוף פיקוד צפון, מפקדים בכירים בצפון, חטיבה 7, כל מי שאתם רק, סגן שר הביטחון, כולם היו שם. וחנכו, ברוב עם, חנכנו את האתר הזה. בצד שלנו, יש אנשים שמקדישים לזה המון. שלומי קדוש מיסוד המעלה, ודוד גולברי, אחד מאנשי טייגר, וחנניה אלקסלצי, ועוד רבים נוספים שבאים ומתייצבים ומגיעים ותורמים להצלחה ותחזוקה של האתר הזה. אנחנו מקווים שקק"ל תמשיך להחזיק את זה לדורות, ורק לאחל לכם סיור נעים שם. אורי, לפני שאנחנו מסיימים, ספר לי על התא המשפחתי, על הילדים, הנכדים, על אשתך רונית. טוב, אז רונית היא אהבת נעוריי, היא הייתה בכיתה ט', אני בסוף י"א, יצאנו 5 שנים, אני חזרתי ממלחמת יום כיפור, והייתי נחוש ללכת לוואדי קלט, להסתכל על השמיים, לאכול תאנים ולשתות מים ולא לדבר עם אף אחד. והיא הייתה האחת והיחידה שהחזירה אותי חזרה למסלול, ודאגה לשמור עליי. לכל התקופה היותר קשה בהתחלה של עיבוד האירוע, כי רק יותר מאוחר אתה מתחיל להבין מה בעצם עברת, מה בעצם עשית, והדברים מתחילים להיסגר לאט לאט. רונית היא רופאה, היא הייתה הרופאה האגדית של מזכרת בתיה במשך 38 שנה ומנהלת המרפאה שם של שירותי בריאות כללית. גידלה שם 6 דורות, תנסו לחשוב שהיא הגיעה, התחילה לזוז, היה סבתא רבא וסבתא ועד הנכד והנים, וכל זה זז 38 שנה, כמה אנשים טופלו אצלה. יש לי 3 ילדים, גולן בן 50, הבן הגדול,
יהיה בנובמבר בן 50. התחתנו באוגוסט 74, צעירים מאוד. היא הייתה אז בשנה שלישית רפואה. אני הייתי אז סטודנט למשפטים. כשגולן נולד, אני הפסקתי את לימודי המשפטים, כי קיבלנו החלטה, ובצדק, שהנתיב שלה הוא הנתיב הקריטי, אני יכול לחזור להשלים את הדברים. בסוף עשיתי מנהל עסקים, לא משנה. לא רציתי משפטים, אולי טוב שכך. יש לנו 3 ילדים, גולן הוא שף קונדיטור, הוא בן 50. שחר, זאת שחר סגל מהטלוויזיה שכותבת סדרות, מופיעה בתוכניות, יש לה פודקאסט הכי בזמן שמאוד נפוץ היום וגם מופיע בזאפה והולך מאוד יפה, והיא בת 47, נשואה עם תאומים. ויובל, הבן הקטן שלנו שהוא בן 43, וגם לו כבר יש בת, שהיא בת 4 חודשים. אז יש לנו נכדים מגיל 21 גולן, אחר כך גיל 18 אופיר, אחר כך נועם 16, אחר כך 2 התאומים בגיל 8, ועכשיו יש את הנכדה בת 4 החודשים אביב. 2 התאומים זה אדם ויונתן. אז מנינו את המשפחה שלי, גם הגיס שלי גיל גר ברחובות עם טל אשתו והילדים. אנחנו מאוד משפחתיים, אנחנו מתכנסים פעם בשבוע ביום שישי לארוחות משפחתיות, סביב השולחן הזה שיודע להיפתח כפול באורכו, יש פה בין 15 ל-30 איש כל יום שישי, זה נהדר, או אצלנו או אצל גיל, והתא המשפחתי אנחנו שומרים עליו כי אחת התובנות במלחמה זה שצריך לעשות הכל כדי לשמר את התא המשפחתי ולעבוד על זה קשה כי התחזוקה היא לא פשוטה. פרט לזה, אני מתגורר ברחובות כל השנים, עשיתי תואר ראשון מדעי המדינה וסוציולוגיה במסגרת הצבא כשהייתי באותם 11 שנה של שירות, יותר, 13 שנה של שירות עם הסדיר. דרגת רב סרן השתחררתי בגיל 31, דרגות סגן אלוף ואלוף משנה קיבלתי במילואים. הייתי במערך הנפגעים. אחרי סירבתי 3 פעמים להגיע לקצינת העיר המרחבית רחובות, והייתי מפקד המרחב של שליש מדינה. תפקיד מאוד אחראי, מאוד קשה. הייתי פרויקטור של ראשי אכ"א לדורותיהם בהיערכות לחירום, בכל מה שקשור לממשק בין הצבא לבין האזרחים, המשפחות. כי בסוף הצבא הוא דבר וירטואלי, היום הוא בעזה, מחר הוא בלבנון, מחרתיים הוא בגולן. והמשפחה רוצה לגעת בצבא ולשאול שאלה. אז זה לא היה כמו שהיום, שיש אמצעים להגיע למ"פ ולסמ"פ ולסמל ולעורף. היו צריכים איזושהי נקודת ממשק. אני עבדתי על העניין הזה, גם תורת הנפגעים הייתי שותף לכתיבה שלה יחד עם עופר מרגלית, שהיה ראש ענף נפגעים. עשינו את התכנון הראשוני של כמה יכול בן אדם להודיע ביום. דברים שהם היום כאילו היו מובנים אליהם עד אז, והיה מלחמה גדולה מאוד להשיג את הכפלת התקנים וקיבלנו אותם. עשינו הרבה דברים בפרויקט הזה. החברה שלי גם התעסקה בהיערכות לחירום של כל מיני גופים. למשל, יש לנו פלטפורמה שלנו שיושבת בארקיע, יש פלטפורמה שאצל החוקר הראשי של תאונות אוויר, יש פלטפורמה בנמל אשדוד שיושבת שם למקרה, הכל בפן האנושי, לא חירום בפן של מטפים, סולמות ודברים כאלה, חילוץ, אלא איך מטפלים באנשים של הארגון ברגע שקורה דבר מה. את זה אנחנו ממשיכים לעשות גם היום. ידינו מלאות, ההתעסקות עם האתר כמעט ברמה היומיומית, כל הזמן מחדשים, עכשיו אנחנו הולכים לעשות שם צל, שזה מהנדס קונסטרוקציה, אישור וגיוס תורם כדי לעשות את זה, נעשה את זה. כתבתי ספר שנקרא כאן אחד של טייגר על החוויות שלי, וזהו. הספר נכתב על החוויות האישיות שלי, יש בו תובנות שמתאימות ליום הזה, הוא חולק כבר בעשרות אלפי עותקים, כי יש PDF שרץ בכל יחידות הצבא שאני מגיע אליהם להרצאה, חלק כמובן שומר וקורא, חלק זורק, לא משנה,
אבל יש שם תובנות לארגז הכלים של הלוחם של היום. בין היתר, העקרונות שהביאו להצלחת טייגר, הכרת השטח, הצמדות לטול ומשמעת ברזל. לא להפריד בין משמעת מנהלתית למשמעת מבצעית. זאת תעודה שחולקה בהשקת אתר טייגר לכל אחד מהלוחמים. זמיר בתום מלחמת יום כיפור דרש שיתנו את העיטור לכל הפלוגה כפלוגה, כי הוא לא ראה שרק הוא צריך לקבל את זה. עם מלאת 50 שנה למלחמת יום כיפור והשקת האתר, אנחנו הוצאנו את התעודה הזאת, שזמיר בעצם חולק את העיטור עם כל אחד ואחד מהלוחמים, עם ציון השם של כל אחד מהלוחמים, כמזכרת להוקרה שלו על זה שהם תרמו לא פחות ממנו לעיטור העוז. אגב, הוא קיבל את עיטור העוז ולא הגבורה, כי הוא סירב לגבורה, כי הוא דרש שכל הפלוגה תקבל. ואז בסיבוב שני, הסכים בלחץ רפול וינוש, שכמעט תיקו אותו בלשכה, שיסכים לקבל את עיטור העוז. אורי, שמענו את הסיפור המרתק שלך, ואני רוצה להודות לך על הרעיון הזה, ולאחל לך בריאות. תודה רבה. סוף קצת לחזור אל עצמנו, לטפל קצת בעצמנו, ולהתארגן אם נצטרך להמשיך את העבודה, לעשות אותה כמה שיותר טוב. עד השלב הזה אין לך זמן, אין לך זמן לחשוב, אתה לא חושב, כמעט ולא חושב על הבית, אתה לא חושב על מה שנעשה סביבך, אתה חושב רק איך לצאת מזה חי, ואיך לעשות את העבודה יותר טוב, זאת היא האמת. מקרבות אשר ידענו רק נותר התוואי, במכונות קטן נתנו את הלב החי, ולכל מקום שבאנו הכירו ומרגיעים, ונשיר יונים, ונשיר יונים. שוב השמש מלבנת בנשימה חמה, שוב פוקדת על אנטנה קום למלחמה, שוב בליון רעות לצאה ותמיר ראשונים, ונשיר יונים, ונשיר יונים. תבחרו מוכן לשבת בין דרכי אהבה, השרשרת מסתובבת בגרון מחנה, אז אומרים אשר הצוות הפורח עניים, ונשיר יונים, ונשיר יונים. מקרבות אשר ידענו רק נותר התוואי, במכונות קטן נתנו את הלב החי, ולכל מקום שבאנו הכירו ומרגיעים, ונשיר יונים, ונשיר יונים. שוב השמש מלבנת בנשימה חמה, שוב פוקדת על אנטנה קום למלחמה, שוב בליון רעות לצאה ותמיר ראשונים, ונשיר יונים, ונשיר יונים. תבחרו מוכן לשבת בין דרכי אהבה, השרשרת מסתובבת בגרון מחנה, אז אומרים אשר הצוות הפורח עניים, ונשיר יונים, ונשיר יונים. מקרבות אשר ידענו רק נותר התוואי, במכונות קטן נתנו את הלב החי, ולכל מקום שבאנו הכירו ומרגיעים, ונשיר יונים, ונשיר יונים. שוב השמש מלבנת בנשימה חמה, שוב פוקדת על אנטנה קום למלחמה, שוב בליון רעות לצאה
סכנה של מוות, אתה נלחם על החיים שלך, אין לך זמן שנייה לחשוב. השחקן שמשחק את כספי בסדרה, עומר פרלמן, ככה אני והוא מאוד רצינו להיכנס לתוך הסיפור הזה, ואיכשהו הוא הגיע, עומר, לאיזה בחור ברחובות שקוראים לו אורי סגל, שהוא לחם במלחמה. ובאמת נסענו אליו באיזה צהריים בכלל. לאט לאט, כשהוא מארח אותנו ומספר לנו על זה, אתה פשוט רואה בעיניים שלו שהבן אדם הזה חי את המלחמה, והמלחמה הזאת לא עוזבת אותו. ואני מאוד היה לי חשוב להבין איך אני מרגיש שחייל לידי נהרג, שחבר שלי הכי טוב במלחמה הזאת נהרג, כשאני רואה את המפקד שלי נהרג, מה אני עושה? אני זוכר ששאלתי את זה את אורי כל הזמן. הוא אמר לי, אתה צריך לשרוד, אתה נלחם על החיים שלך, אז מה שאתה עושה אתה פועל, אתה הופך להיות חיה, אתה פשוט פועל. ואחר כך הכל בא אליך, כשאתה לבד, שיש לך שנייה רגע להקל מה אתה חווה, אז אתה מבין באמת מה עבר.